בעזרת השם, נתחיל לראות נקוד יסוד שמובא בפרשת השבוע של השבת הקרובה כי תצא. בתחילת הפרשה, התורה מספרת, מלמדת אותנו מצווה, שהמצווה נקרא שבויה יפה תואר. בעזרת השם נלמד קצת את הנושא הזה, מכיוון שתמונים בתוך המצווה הזאת יסודות מאוד מאוד גדולים בתוך כל העניין של המצווה של נקרא שבויה יפה תואר. הרבה מן המפרשים נוגעים בנקודה הזאת, בפרט אנחנו נגיד את המהלך, בפרט נגיד את זה על פי דברי רבנו ארי, ואור החיים הקדוש מעריך מרחיב את כל דברי רבנו ארי. התורה מספרת, מתחילה, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. איזה מלחמה מדובר? במלחמות ישראל היה שני סוגים של מלחמה, מלחמת מצווה ומלחמת רשות. המלחמות כנגד השבעה עמים שהיו בארץ, הכנעני, החיטי, האמורי, הפריזי, החיווי והיבוסי, הגרגשי, זה היו מלחמות מצווה. התורה, הקדוש ברוך הוא ציווה על עם ישראל ללחם את המלחמות האלה. אבל מעבר לגבולות ארץ ישראל, לא היה מצווה להילחם, לכן התורה מחלקת. מלחמת מצווה זה בתוך ארץ ישראל, מלחמת רשות זה מחוץ לארץ ישראל. ויש כמה הבדלים במלחמות האלה. אז פה מדובר על מלחמה שהייתה מחוץ לגבולות ארץ ישראל, זאת אומרת מלחמת הרשות. אולי יום אחד, ככה התורה אומרת, אולי יום אחד תחליטו שאתם יוצאים למלחמה נגד האויבים מחוץ לארץ ישראל. ואז השם נתן לכם את הכוח לנצח, ושבית שביו, וראית בשביה אשת יפה תואר, וחשקת בה, ולקחת לך לאישה, והבאת, תביא אותה אל תוך ביתך, וגילחה את ראשה, ועשתה את ציפורניה, והסירה את סמלת שביה מעליה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה, ירח ימים. ואחר כן, תבוא אליה ובעלתה, והייתה לך לאישה. והיה, אם לא חפצת בה, ואם אתה לא תרצה אותה, אחרי חודש ימים אין שום קשר. תראו נראה מה היא צריכה לעשות כל החודש ימים, אבל אין שום קשר כל החודש ימים. אחרי החודש ימים, אם אתה רוצה אותה, תהיה איתה. זהו, והיא אשתך. איך מקדשים אותה? איך מגיירים אותה? תראו אנחנו נראה, היא כבר מגוירת, היא כבר אשתו, הכל זה הולך פה אוטומטית. הולך פה איזה מסע מהיר. ברגע אחד היא מגוירת, ברגע אחד היא כבר אשתו. כתוב, אומנם זה מחלוקת, אבל הרבה פוסקים כותבים שאפילו לא צריך לקדש אותה. עצם העובדה שאתה רוצה שהיא תהיה אשתך ותהיה איתה, היא כבר נעשית בזה אשתך. אפילו יהודיה לא יכולה להיות כל כך מהר אשתו של בן אדם. צריך קדש, יש מהלך של אירוסין, נישואין. פה לא צריך את כל זה. והיה אם לא חפצת בה, ואם אחרי חודש לא תרצה אותה, ושילחתה לנפשה, ומחור לא תמכרנה בכסף, לא תתאמר בה, כוונה לא תצייר אותה, תחת אשר היא ניתה. תשלח אותה לחופשי. אל תמכור אותה, הרי היא שבויה, אתה יכול למכור אותה בתור שפחה. התורה אומרת לא, אתה לא מוכר אותה, אתה שולח אותה לחופשי. זה נקרא, מה שקראנו עכשיו, זה נקרא פרשת יפה תואר, שבויה יפה תואר, ובאמת יש פה, כמו שאנחנו קצת מתחילים להרגיש, יש פה קושיות עצומות על הדבר הזה. זה אחד המצוות הכי הכי תמוהות מכל התרי"ג מצוות שלנו. הדבר הראשון, נזכור. מדובר פה בצבא, הצבא הזה, מדובר על צבא של דוד המלך, של שלמה המלך, זה בעזרת השם, עוד שלושה חודשים, צהל רוצה להכניס את כל התקנות שהתורה אומרת לגבי החיילים, רוצה להכניס את זה לצהל. מי שרוצה להתגייס לצהל, יהיה חייב לעמוד בכל התקנות שכתוב בתורה. מי יוצא למלחמה? למי יכול להיות חייל בצבא, כמו שהתורה מגדירה, שזה היה צבא דוד, צבא שלמה? מי יכול ללכת? הגמרא אומרת, בסוף הפרשה של שבוע שעבר, פרשת שופטים, כל האיש הירא ורך הלבב ישוב לביתו. זאת אומרת, מי שיש לו פחד בלב לא הולך לצבא. שואלים חז"ל, מה זה, ממה הוא מפחד? אותו אחד ירא ורך הלבב, ממה הוא מפחד? שהתורה אמרה תחזור הביתה. מפחד מעבירות שיש בידו, לא מפחד מהמלחמה, הוא מפחד שלא יהיה לו אולי זכות. טוב, איזה עבירות? איזה עבירות הוא מפחד שבזה שולחים אותו הביתה? אומרים חז"ל,
כגון אחד שדיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אם מישהו דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, כבר לא יכול להתגייס לצבא. תלך הביתה. בעזרת השם, שמעתי שצהל עובד על זה, שעוד 3 חודשים, מי שידבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, כבר לא מגייסים אותו יותר לצבא. אולי ייתנו לו פה איזה תפקיד של ג'ובניק, ליחידות הקרביות ודאי לא מקבלים אותו יותר. זה אומר אחד האיגרא דקלה, בני שכר, אומר, אם הוא לא מדבר בין תפילין של יד של תפילין של ראש, כי חייל שהלך לצבא, הוא לא מדבר בין תפילין של יד תפילין של ראש, אפילו על זה הוא מקפיד. כל שכן, קל וחומר, על מה הוא מקפיד? הוא אומר, ודאי שזה הצדיקים הכי גדולים, מי היה יכול ללכת לצבא? צדיקים וקדושים, אין להם שום מחשבות רעות, לא טובות, זה מדובר פה באנשים גדולים מאוד. והתורה אומרת עכשיו דבר תמוע, הוא הלך למלחמה, עכשיו בתוך המלחמה ניצחנו, ברוך השם, תפסנו שבויים, שבויים ושבויות, ופתאום אותו חייל שלא מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, ראה בשביה, ראה בשבי שבויה יפת תואר. אומרת התורה, אומרת לנו התורה, וחשקת בה ולקחת לך לאישה. התורה מתירה לחייל יהודי לבוא פעם אחת על שבויה גויה כי היא מצא חן בעיניו. איפה זה נשמע כזה דבר? דווקא במציאות הזאת אצל כאלה צדיקים, אומרים חז"ל, לא דיברה התורה אלא כנגד היצר הרע. התורה אומרת, פה יהיה לו יצר הגדול, התורה התירה לו פעם אחת להיות עם השבויה. אחר כך יכול להביא אותה הביתה, לעשות תהליך שלם. אבל לפני זה כבר במלחמה. אמנם זה מחלוקת בין הפוסקים, אבל הלכה נפסק שמותר לו פעם אחת לבוא עליה, לבוא להיות איתה בשעת המלחמה. לא דיברה התורה כנגד יצר הרע, ויש הרבה, בהרבה דברים יש לנו יצר הרע. איפה התורה מתירה לנו את זה? נהפוך הוא, כל התורה זה להילחם כנגד היצר הרע. דווקא פה, אצל צדיקים כאלה גדולים, דווקא פה התורה מתחשבת בהם, ביצר הרע שלהם, לכאורה, מה אנחנו היינו אומרים מסברה? ודאי שהתורה, אם היו שואלים אותנו, בלי שנקרא מה שכתוב פה, היו שואלים אותנו כזאת שאלה, מה אנחנו היינו אומרים? בוודאי שהחייל, מה הכוונה? אתה צדיק, אתה לא מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. ודאי, תלחם כנגד היצרה. אם יש לך יצרה, תלחם כנגדו. זה קושייה מאוד גדולה הדבר הזה. איך התורה התירה כזה דבר? דבר נוסף, שואל אור החיים הקדוש, על פי דברי חז"ל, במדרש ובספרי. וראית בשביה אשת יפה תואר וחשקת בה, ולקחת לך לאישה. המילה בה מיותרת. למה? אפשר לכתוב וחשקת ולקחת לך לאישה, לא צריך לכתוב בה. לכן שואלים חז"ל, למה כתוב בה? כדי לרבות שאתה לא חייב להקפיל דווקא שהיא תהיה יפה. אם עכשיו במקרה מצא חן בעיניך מכוערת, גם איתה מותר לך להיות. למה צריך לרבות את זה? כי התורה קודם אמרה, כי תראה בשביה יפה תואר. אולי עכשיו יש לנו תנאי, רק אם היא יפה מותר את זה. אם היא לא יפה, אסור את זה. נעשה סטטיסטיקה, נשאל 10 אנשים, יפה, אם 8 אומרים כן, היא נקראת יפה, יהיה מותר. אם לא, אז אסור. אומר, שואל אור החיים הקדוש, שאלה. אומר, אם התורה בעצם מתירה גם לאישה המכוערת, בשביל מה לכתחילה בכלל לכתוב יפה תואר? תכתוב כי ראית בשביה אישה, וחשקת, ולקחת לך לאישה. מה צריך לכתוב? יש את יפה תואר, ואחר כך להגיד לך, לא, אנחנו לא מתכוונים דווקא ליפה, גם מכוערת מותר. אומר אור החיים הקדוש, בשביל מה כל הדבר הזה, כל התהליך הזה. לכן, מכוח הקושיות האלה, אמרנו כבר כמה פעמים, ציינו את זה בעבר, שכשיש לנו קושיות, ממש על הפשט של התורה, צריך לדעת שזה מכוון. הקושיות מכוונות. מה הכוונה? הכוונה הזה, שהתורה, הקדוש ברוך הוא, אומר לנו, אני מעורר אתכם להתבונן שיש בזה, יש פה בתוך הדבר הזה, דברים מאוד מאוד עמוקים. כי הפשט לא מסתדר. מי מתיר לחיילים, צדיקים, קדושים, וכתוב על מה זה היה המחנה של עם ישראל, והיה מחנך קדוש. היו מקפידים על הלכות של קדושה מאוד מאוד גבוהה דווקא במחנה, כדי שיש סייעתא דשמיא. לכן, זה תמוע מאוד הדבר הזה, לכן אומר אור החיים הקדוש, היסוד זה כבר מובא בדברי רבנו ארי, אומר אור החיים הקדוש, ודאי שיש פה סוד גדול מאוד בדבר הזה, ודאי שאין הדברים כפשוטם, והשאלות האלה באו
לעורר אותנו להתחיל להבין ולהתבונן שיש פה משהו בעומק הדבר. לכן, מסביר אור החיים הקדוש, הוא אומר, פה כמה פירושים, שהם כולם בעצם לא סותרים זה את זה, אבל זה הפירוש העיקרי של אור החיים הקדוש על זה, אומר, אקדים לכם הגדרה קצרה, ובזה תבינו את כל הסוד של הדבר. אומר אור החיים הקדוש, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם וחווה, היו כלולים באדם כל הנשמות של הגברים, ובחווה היו כלולות כל הנשמות של הנשים, של נשמות ישראל. כל עם ישראל, אין מצד הגברים, אין מצד הנשים, היו בעצם באדם וחווה. והיה צריך להיות, אם אדם לא היה חוטא, בעצם הם היו נשארים בגן עדן, וכל הנשמות היו נולדות דור אחרי דור בגן עדן. היו מתגלות הנשמות בגן עדן. אבל בגלל החטא, קרו כמה וכמה דברים בגלל החטא. קודם כל התורה מספרת לנו שהקדוש ברוך הוא אמר ביום הולך ממנו מות תמות, ונגזרה הגזרה של הגירוש לגן עדן. לאיפה הוא גורש? לפה, לחולון, תשע"ז. כל הדורות זה בעצם הגירוש, שעכשיו אנחנו לא בגן עדן, עכשיו אנחנו בעולם העשייה. למעשה הרשש כותב, הרשש היה אחד מגדולי המקובלים, אומר אנחנו גם לא בדיוק בעולם העשייה, אנחנו מתחת לעולם העשייה. אומר הרשש, איפה מתחת לעולם העשייה? אומר, מתחת לעולם העשייה יש נחש, אז אנחנו ליד הנחש. אומר, לא, לא, אומר הרשש, לא, אנחנו גם לא ליד הנחש, אנחנו בתוך הבטן של הנחש. היום אדם הולך לרחוב, אז הוא צריך לדעת שהוא פשוט מטייל בבטן של הנחש. כל הרחובות זה שמה. כמובן שזה הכוונה לדברים רוחניים, לכוח היצר הרע, שכל כך בתוכנו זה נקרא, בלשון משל זה נקרא הבטן של הנחש. אז אומר אור החיים הקדוש, גם ידוע מדברי הזוהר הקדוש ורבנו ארי, שבשעה שאדם הראשון חטא, הרבה מאוד נשמות שהיו כלולות בו נפלו לבין הקליפות. ובאמת, ובעצם, כל הששת אלפים שנה, זה הכל תיקון הנשמות. כל הסיפור של הששת אלפים שנה, אומר רבנו ארי הקדוש, הוא כותב את זה בכמה מקומות, זה הכל העניין איך הנשמות שנפלו לקליפות עוד מחטא אדם הראשון, איך בעצם יוצאות מהקליפות, הכוונה מכוחות תאומה נוראים, ויש בזה אין סוף סודות בדבר הזה. זה הסודות הגדולים ביותר של התורה, זה סדר השתלשלות הנשמות, איך הן יוצאות מבין הקליפות. גם נשמות גדולות מאוד מאוד, נשמות עצומות, גם הן נפלו בין הקליפות. איך מוציאים אותם? יש בזה הרבה דרכים בדבר הזה, הרבה דרכים איך מוציאים את הנשמות מבין הקליפות, ואיך הן זוכות לבוא לתיקונם. זה המקובלים כותבים שמכל חלקי הקבלה, החלק הנסתר ביותר זה כל סוד הנשמות. כל הגלגולים של הנשמות, מה הן צריכות לעבור. ועל זה כותב אור החיים הקדוש, גם בשם רבנו ארי, אומר שהרבה נשמות נפלו בחטא אדם הראשון עמוק מאוד, עמוק מאוד, ולכן כשהן באות לעולם, יש מצב שהן לא יכולות לבוא אפילו בתור יהודי. הן באות בתור גוי. אם זה איש, הוא בא בתור גוי, ואם זה אישה, הם נולדים אצל הגויים. אז זה יכול להיות גוי או גויה, אבל באמת בתוכם, בתוך הגוי הזה או הגויה הזאת, באמת מי זה? זה נשמות ישראל. זה נשמות יהודיות בתוכם. אבל הן מורבבות בתוכם, חלק מה... אצל הגוי או הגויה האלה, זה לא כל גוי וגויה ככה. יש גויים שיש להם את הבחינה הזאת, ויש בתוכם נשמה קדושה, אבל יש בתוכם גם אותו חלק של נשמה של גוי, שזה יותר, כמובן שזה הרבה משהו אחר לגמרי. בתוך הגוי הזה, איך אנחנו יכולים לדעת, איך אפשר לדעת אצל גויים, האם יש לו נשמה קדושה או אין לו נשמה קדושה? אנחנו לא יכולים לדעת את זה. אלא אם כן, יש צדיקים גדולים מאוד שיש להם רוח הקודש, הם יכולים לדעת את זה. אבל אנחנו ודאי לא יכולים לדעת את הדבר הזה. אבל אחרי מעשה אפשר לדעת. אם גוי או גויה יתגיירו בגיור אמיתי, זאת אומרת, הם לא עכשיו, יש כאלה שזה משחק הזה. טוב, נוח להם שיהיה כתוב יהודי, אבל הם לא באמת יתגיירו. אבל אלה שמתגיירים באמת, שאנחנו רואים, יש להם אמונה, הם רוצים לשמור תורה מצוות. ברגע שיש להם אמונה והם רוצים לשמור תורה מצוות, איך זה יכול להיות? גוי לא יתהפך להיות יהודי. אם הוא יתגייר, סימן שהוא היה, שבהכרח יש לו, היה לו נשמה קדושה. ועכשיו היא באה לי... הנשמה הקדושה עכשיו באה לידי גילוי. ואז הוא, ברגע שהוא, ואז הוא פתאום בא ומתגייר. ולכן אנחנו רואים שבאמת הגיור האמיתי
זה בכלל לא דבר מובן. זה פתאום בן אדם משום מקום, פתאום משום מקום, הוא רוצה להיות יהודי. יש לנו ידיד טוב, זה, איפה שהוא נולד, איך שהוא גדל, זה, זה פלא פלאים. אז באיזה רובע בניו יורק, שם בכלל רחוק בתכלית הריחוק, ופתאום היום הוא תלמיד חכם עצום, היהודי הזה. אז זה, זה נשמה קדושה. אומר רבנו, הרי הקדוש, לא רק זה, אומר רבנו, לא רק זה, אומרו, באמת יש נשמות כל כך גדולות, כל כך גדולות, שנפלו בבחינה הזאת, הכל נמשך מחטא אדם הראשון, שהם יכולים להיות מהצדיקים הגדולים ביותר בעם ישראל, וגם הם יצטרכו לעבור את התהליך הזה. ואחד מהדוגמאות, אמנם הוא לא היה גר, אבל אבא שלו היה גר, והוא בא מהבחינה הזאת, זה רבי עקיבא. רבי עקיבא נקרא שורש התורה שבעל פה. כל התורה שבעל פה, שזה משנה, גמרא, מדרשים, זוהר, ברייתות, הכל זה בעצם מרבי עקיבא. והאבא של רבי עקיבא היה גר צדק. אז זה מסביר רבנו הרי הקדוש, שרבי עקיבא היה אחד מהנשמות האלה, שנפלו בחטא אדם הראשון. תודה רבה. נפלו בחטא אדם הראשון, והיו צריכים לעבור את כל, את כל הגלגולים האלה. איך זה נעשה הדבר הזה? צריך לדעת שבזה יש, אין סוף מהלכים, אין ספור מהלכים, שאנחנו לא משארים בכלל בדעתנו איך הדברים נעשים. אומר רבנו הרי הקדוש, זה לא מתחילים להוציא את הנשמה הזאת מבין הקליפות, מתחילים להוציא אותה. יכול להיות שעכשיו התחילו להוציא אותה, והיא תתגלה בעולם עוד 1,000 שנה. זאת אומרת, עכשיו התחילה פעולה, ועוד 1,000 שנה היא תבוא ותיוולד בעולם. למה? עוד צריך עוד תהליכים ועוד תהליכים. אחד הדוגמאות לדבר זה, כתוב, יש סיפור בספר שופטים, דבורה וברק בן אבינועם, שכל המלחמה שהייתה עם סיסרא. צריך לדעת, שבוע שעבר הייתי אצל הרב ברלנד שליטה, אז עמדנו ביחד את כל הסיפור של מלחמת סיסרא. אז הרב הראה לי, ילקוט שמעוני, שכתוב שמה, כמה, איזה צבא היה לסיסרא. כתוב בילקוט שמעוני, 40 מיליון איש באו להילחם כנגד עם ישראל. זה, הוא אמר, זה היה כמו מלחמת עולם. מכל העולם באו על עם ישראל במלחמת סיסרא. הרבה ברחו, הרבה מעם ישראל. היו שבטים שלא היה להם את הכוח לעמוד במלחמה הזאת. אבל הקדוש ברוך הוא עשה ניסים וניצחו את סיסרא. סיסרא ברח. הוא ברח, בדרך בריחתו הוא עבר דרך אוהל של אישה יהודיה בשם יעל. מה שאנחנו קוראים תמיד יעל הגיבורה. יעל הזמינה אותו לאוהל. כתוב במדרש שהוא בעל אותה. סיסרא בעל את יעל, והיא אחרי זה נתנה לו חלב לשתות, אחרי שהוא נרדם, אחרי כל המלחמה, והוא היה איתה, והיא נתנה לו עוד חלב לשתות, שזה מרדים, הוא נרדם, לקחה את היתד של האוהל, ונכניסה לו ברקה. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא מעיד על יעל, שכל מעשיה היו בשלמות לשם שמיים. לא היה לה אפילו, הגמרא, כתוב את זה בגמרא, הגמרא אומרת, לא היה ליעל אפילו, כי על פית השערה, על פית של אחוז, איזושהי מטרה פה לאיזושהי תאווה. אלא היא עשתה פה את כל זה לשם שמיים. מה לשם שמיים? איזה לשם שמיים יש להיות עם סיסרא? אומרת הגמרא, שיעל הייתה נביאה, והיא ראתה ברוח הקודש, שיש נשמה מאוד מאוד גבוהה, שבלועה אצל סיסרא, ואם הוא יהיה איתה, הוא מעביר לה את הנשמה הזאת, והיא תבוא עוד כמה דורות לעולם. ככה הוא התחיל להוציא, היא התחילה להוציא את זה. לכן, שדבורה הנביאה, אחרי הניצחון, היא הודתה לקדוש ברוך הוא. אז מה היא כותבת על יעל? תבורך מנשים באוהל יעל. היא מברכת אותם יותר מנשים באוהל. מי זה נשים באוהל? שרה, רבקה, רחל ולאה, אמהות הקדושות. בנקודה הזאת, יעל עשתה מעשה שהקדוש ברוך הוא מעיד על יעל, שזה הכל לשם שמיים. אומר המגלה עמוקות, איזה נשמה היא הוציאה את רבי עקיבא. יעל התחילה להוציא את נשמת רבי, את נשמת רבי עקיבא מבין הקליפות שנפל עוד בחטא אדם הראשון. ויש עוד הרבה מקרים, הרבה סיפורים על הדבר הזה. גם כלול בזה, נראה את זה קצת בהמשך, לא רק שנשמה נופלת אצל הגויים, זה גם כלול בזה שנשמה באה לעולם ובתחילת החיים שלה יש לה יצרה מאוד מאוד גדול, למעשה. למעשה כמעט כל הדור שלנו יש לו קשר עם כל הדברים האלה. זה דברים מאוד נסתרים ונעלמים, אבל כמעט לכל הדור שלנו יש קשר עם הדברים האלה, ואכן, לכן אנחנו רואים בדור שלנו, כמעט כל הדור בעצם גדל במציאות שהוא לא יודע שום דבר מהתורה ומהקדושה.
הוא נכון שהלכתית, הוא יהודי. נכון שכתוב שאמא שלו יהודיה, אז הוא יהודי. אבל הוא לא יודע בכלל, הוא לא יודע בכלל מה זה תורה. זה, אני זוכר לפני הרבה שנים, לפני 30 שנה, היה שאלון פה בבתי ספר באזור המרכז. השאלונים הם מבינים במושגים של דת. אז אחת השאלות ששאלו אותם, מה זה שולחן ארוך? 70% ענו שולחן ארוך מסעדה יוקרתית בתל אביב. זה בכלל לא קישרו את זה, שיש כזה ספר, לא, באמת, בתמימות לא יודעים. זה לא, לא באשמה, פשוט לא יודעים, זה נקרא תינוקות שנשבו. גם זה קשור לכל הגלגול הזה. לכל הגלגול הזה שצריך לעבור, זה גם כן קשור לדבר הזה. אז זה ההקדמה. זה ההקדמה שאור החיים הוא כותב בפרשה שלנו. אומר אור החיים הקדוש, לא יעלה על הדעת, הוא אומר. גם שעת מלחמה, בשעת מלחמה אדם תרוד, זה עכשיו מלחמה. יש לו זמן, מה, הוא הולך למסיבה? מה, מאיפה יש לו עכשיו זמן בכלל לחשוב על, על אישה? וכל שכן, והיה מחנך הקדוש, שצדיקים הכי גדולים והקדושים הכי גדולים בעם ישראל יצאו למלחמה. אומר, בטבע, אומר אור החיים הקדוש, בטבע לא יכול להיות בכלל שיתעורר אצלו תאווה, או איזה עניין עכשיו באיזה גויה. מה לא ולגויה עכשיו בשעת המלחמה? אומר אור החיים הקדוש, ואם התורה אומרת, וחשקת בה, וכן מתעורר בו חשק, בהכרח, אומר אור החיים הקדוש, בהכרח, מה הסיבה? יש באישה הזאת נשמה קדושה שצריך לפדות אותה. צריך לפדות פה נשמה קדושה שיש בתוך האישה הזאת. אומר אור החיים הקדוש, התורה אומרת לנו, לא יעלה על הדעת שבצבא הזה, החיילים האלה, יהיה להם פתאום התעוררות של חשק או תאווה במצב הזה, ואם זה קרה, זה נגד הטבע, ומה הגורם? שאותה נשמה קדושה שיש באישה, רוצה עכשיו את ההצלה שלה, היא רוצה את הפדיון שלה, ומשמיים מעוררים אותו, כי דווקא אתה, אותו חייל, דווקא אתה, רק אתה יכול לעשות את העבודה הזאת. למה? יש איזה קשר רוחני בינך לבין הנשמה שנמצאת בתוך האישה הזאת, ולכן אתה צריך לבדות אותה. לכן יש פה צעד שהתורה אפילו מצווה אותך לעשות את הדבר הזה. אומר האיגרא דקלה, זה הבני שכר, שהוא היה צדיק בעל השגה עצומה, אומר כתוב, לא דיברה התורה אלא כנגד היצר הרע. כמו שאמרנו קודם, שהתירו לו את זה כנגד היצר הרע. אומר, מה הפירוש לא דיברה התורה כנגד היצר הרע? אומר, היצר הרע לא ירצה שיהיה פה קשר בין הגויה הזאת לבין יהודי. העבודה של היצר הרע זה שלא יהיה פה קשר. הוא לא רוצה שיקחו ממנו את הנשמה הקדושה הזאת. אומר, התורה התירה, בגלל המלחמה כנגד היצר הרע, התירה לו, לך תוציא את הנשמה הקדושה הזאת. אז זה אומר אור החיים הקדוש, אז פעם אחת התירו לו להיות איתה. אם תראו מפרשים שאומרים שלא התירו לה, לא התירו לו להיות איתה במלחמה, את צריך לדעת שזה מחלוקת. יש בזה מחלוקת, זה מחלוקת למעשה בין הירושלמי לבין הבבלי. כלומר, התלמוד הבבלי כתוב במפורש במסכת קידושין שמותר לו להיות איתה. בתלמוד הירושלמי, מסכת סנהדרין, כתוב שאסור לו להיות איתה, זה מחלוקת. פוסקים הלכה כמו התלמוד הבבלי. לכן הלכה למעשה, כן מותר לו להיות איתה. אבל רק פעם אחת. אחרי הפעם הזאת, מה הוא צריך לעשות עם השבויה, יפת תואר אחרי פעם אחת? אז כתוב, הבאת אותה אל תוך ביתך. איפה אתה שם אותה? בסלון. לא באיזה חדר צדדי, לא, אתה לא מכניס אותה למחסן. ביתך הכוונה, במקום שאתה כל הזמן עובר שם. ומה היא צריכה לעשות? קודם כל צריכה לגלח את הראש. כל השערות, צריכה לגלח את כל השערות. זה לא כל כך נעים. אבל היא צריכה לעשות את זה. קרחת, היא צריכה לעשות קרחת. לאחר מכן את הציפורניים, חותך את הציפורניים. והסירה את סמלת שביה מעליה. חזל אומרים, מדוע? כי הגויות היו מתקשטות במלחמה. לך תלבשי עכשיו איזה סק. נותנים לה איזה בגד כזה רחב, לא יפה, לא, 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 לא מתאים בכלל. נותנים לה. וישבה בביתך, ועכשיו היא תשב בסלון שלך, חודש ימים, ותפקה את אביה מעליה. לך תגיד לה, תתאבלי על אבא שלך ואמא שלך עכשיו. זהו, ניצחנו אותם, הרגנו אותם, עכשיו חודש ימים נותנים לך אבלות. אחרי החודש, אם אתה רוצה אותה, אתה איתה, זהו. תהיה איתה, והיא כבר אשתך. שימו לב שזה פלא. שואלים פה שאלה, איך היא התגיירה ואיפה היה קידושין ונישואין? בעצם העובדה שהוא היה איתה פעם אחת במלחמה, הביא אותה, עשה איתה את כל המהלך הזה, בזה הוא גייר אותה, בזה הוא קידש אותה. אז עכשיו היא יהודיה לגמרי, היא אשתו. אשתו לכל דבר. היא נקראת אשת איש, יהודיה לכל דבר. אבל אם אתה לא רוצה אותה, בסדר, אין בעיה, לא קופים עליך, תשלח אותה הביתה.
שתלך הביתה. אבל אל תעשה לה שום דבר. אל תמכור אותה עכשיו לאיזו שפחה, אלא תשלח אותה הביתה. שואל אור החיים הקדוש, מה כל העניין הזה? למה נעשה את כל המהלך הזה? אומר פה יסוד נפלא מאוד. אומר, יכול להיות, יש לה אותה גויה, יש בתוכה נשמה קדושה, בתוכה יש גם נשמה של גויה. זה המציאות אצל גויים, שיש בהם נשמה קדושה. אנחנו לא יודעים מי יתגבר על מי. יכול להיות שני מצבים, אומר אור החיים הקדוש. יכול להיות שעכשיו עצם העובדה שהוא היה איתה, מה הוא עשה? הוא נתן לה עכשיו מכוחותיו, מרוחו, מנשמתו, וזה יגביר את הנשמה הקדושה שיש בתוכה, והנשמה הקדושה בתוכה מתגברת עד שהיא תדחה את נשמת הגויה לגמרי, והיא נשארה יהודיה שלמה. לכן היא לא צריכה לעבור גיור. איך אנחנו נדע אם זה מה שקרה, או מה יכול להיות מצב אחר? יכול להיות מצב אחר שבעצם העובדה שהוא היה איתה, הוא לקח ממנה את הנשמה הקדושה והיא נשארה גויה גמורה. זה על פי הסוד, ככה מסביר אור החיים הקדוש. עכשיו אנחנו רוצים לדעת, האם היא יהודיה או גויה? מה קרה משני המצבים האלה? לכן אומר אור החיים הקדוש, אומרת התורה, קודם כל, שתוריד ממנה את היופי שלה. למה? שלא תתפתה, שלא יהיה לך פה פיתוי עכשיו של יופי. אז קודם כל, תחייר אותה. שתהיה עם קרחת, בלי ציפורניים, סמלה לא יפה, שתשב צריכה בבית, תבכה. בדרך כלל, אישה עם קרחת, שיושבת חודש ימים ובוכה, אף אחד לא רוצה אותה. עכשיו, מצד היופי שלה. אומר אור החיים הקדוש, אם אחרי חודש אתה רוצה אותה, מה זה סימן? שהנשמה הקדושה, היהודיה שבתוכה, התגברה, סילקה את הנשמה של הגויה, ולכן עכשיו היא יהודיה גמורה, ואשתך, ואתה יכול לחיות איתה לעד ולנצח נצחים, להקים בית נאמן בישראל. יש לך אישה חדשה, קיבלת אישה חדשה במתנה. אבל אם לא תרצה אותה, מה זה מעיד? שהתגברה הנשמה של הגויה, אותו חלק יהודי שהיה בתוכה, אתה כבר לקחת ממנה את זה, באותו פעם שהיית איתה, לקחת ממנה את החלק היהודי שהיה בה, לכן עכשיו אל תצייר אותה. למה? גזלת ממנה את החלק היהודי. באמת זה מצווה, אבל אתה גזלת. היא עכשיו בצער, היא איבדה חלק מהנשמה שלה. שלח אותה הביתה בכבוד, תגיד לה, את יכולה ללכת הביתה. זה עומק קצת, לגעת קצת בעומק הדברים, מה זה הסיפור הזה של שבויה יפה תואר. מיד כותב אור החיים הקדוש בהמשך הדברים, ואת היסוד הזה מובא כבר בהרבה ספרים. כמו שאמרנו קודם, האיגר דקלה, והרבי נחל, עוד הרבה ספרים מביאים את היסוד הזה. שכל הסיפור הזה, לא רק, זה נקרא בניין אב. מה הכוונה בניין אב? בניין אב זה לא רק ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל יצא. הכוונה שזה בא ללמד עוד הרבה הרבה דברים. זה לא רק בא ללמד את הסיפור הזה, את הסיפור הזה. אומר אחד המפרשים, רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר ביסוד מאוד גדול. אומר יהודי שחי רחוק מהתורה, רחוק מהקדושה. היה בכל מיני מקומות, של תומה גדולה בכל מיני מצבים. יש כאלה שרצים להיות סגן ראש הממשלה, אחד רצה להיות מיליארדר, אחד רצה סמים, כל אחד רץ, הצטובב בכדור הארץ. כדור הארץ זה קו המשווה, זה 42 אלף קילומטר, ואנחנו מסתובבים שם, סביב 42 אלף קילומטר. מסתובבים כל המקומות. אומר רבי צדוק הכהן, אם אתה רואה שהיהודי הזה חזר בתשובה, ועכשיו הוא מתחזק להתקרב לקדוש ברוך הוא, אומר רבי צדוק הכהן, הכל זה על פי היסוד של שבויה יפה תואר. אומר, תדע לך, אומר ככה, אומר, תדע לך, כל הירידות, כל המציאויות, כל מקום שהיהודי הזה היה, שהבן אדם הזה היה, כל זה היה רצונו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שלח אותו למקומות האלה, לבדות ניצוצות קדושה בין המקומות שהוא היה. אדם היה הנסע לאורגוואי, לקולומביה, שם יש שם, אומרים שיש שם חומרים טובים בקולומביה. אז הוא נסע לקולומביה לבדוק אם זה באמת נכון. הוא רצה לדעת אם זה באמת אמיתי. אולי זה סתם אגדות. הוא הלך לבדוק את זה. כל מי שבא משם אומר שזה נכון. יעידו כבר, יש כבר על פי שדים יקום ודבר, לא צריך לנסוע יותר. זה כבר, אנחנו יודעים שזה נכון וזה אמת. אז הוא נסע לשם. אחר כך חזר, ויום אחד, זה פתאום הוא מתחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא חוזר בתשובה. אומר רבי צדוק, תדע לך, לא משנה מה הוא עשה, לא משנה איפה הוא היה, זה העובדה הזאת, שהוא חזר בתשובה, זה מגלה למפרע, שכל מה שהוא עשה, הכל, כולל הכל, הקדוש ברוך הוא שלח אותו למקומות האלה, ולמה? וכל זה למה? כי בכל מקום, לא רק בתוך
גויים או גויות יש יפת תואר, אלא יש בכל כל מיני מצויות בעולם שלנו יש יפת תואר. מה זה יפת תואר? ניצוצות של קדושה שצריך לברר אותם וצריך להעלות אותם. ואדרבה, אומר ספר ערבי הנחל, היה אדם מאוד גדול, אומר ערבי נחל, ואם אתה רואה יהודי שירד ירידות מאוד גדולות ועכשיו הוא חוזר בתשובה, תדע לך שהוא יכול לתקן יותר מאחרים. כפי ירידתו, ככה הוא יכול לתקן. זה נקרא, המושג הזה, בקבלה ובחסידות, זה נקרא בירור הניצוצות הקדושה. צריך קצת להסביר מה הכוונה, מה זאת אומרת בירור הניצוצות הקדושה. אומר רבנו אריה הקדוש, אין לך דבר בעולם שלנו, אין מציאות, לא משנה איפה ולא משנה מה ואיך, שאין בו בהכרח ניצוצות של קדושה. מה זה הניצוצות הקדושה? רוחניות אלוקות שמקיימת אותו. אפילו תיקח את המקומות הכי מקולקלים בעולם, הכי טמאים בעולם, בהכרח יש שם רוחניות אלוקות בתוך המקומות האלה. הרוחניות האלוקות הזאת שנמצאת בתוך המקומות האלה, צריך לפדות אותה. צריך לקחת אותה ולהחזיר אותה אל הקדוש ברוך הוא. עכשיו מה עושים עם הרוחניות אלוקות הזאת? עכשיו עושים איזה פסטיבל, או איזה אולימפיאדה, או איזה תחרות כדורגל עולמית, או כל מיני דברים, עושים עם הרוחניות הזאת. כל הכוח של אדם לפעול בעולם, יהודי או גוי, ובכל מציאות, כל הכוח שלו לעשות דבר, נמשך בעצם העובדה שיש שם הרוחניות של הקדוש ברוך הוא באותו מקום. הרוחניות הזאת היא צריכה פדיון. מה הכוונה לבדות? צריך לקחת את הרוחניות הזאת ולהעלות אותה אל הקדושה. איך עושים כזה דבר? איך זה נעשה? זה דבר רוחני, אנחנו לא יודעים איך עושים כזה דבר. אומר אור החיים הקדוש, רבנו אריה ועוד הרבה צדיקים, אומרים, הקדוש ברוך הוא שולח יהודי אל המקום הזה. היהודי לא יודע בכלל שהוא עכשיו הולך באיזה שליחות. הפוך, אסור שהוא ידע שהוא בשליחות. כל הנקודה שאסור שהוא ידע שהוא בשליחות. אז למה שהוא ילך? למה שיהודי ירצה ללכת עכשיו למקום שלא שייך לו בכלל מצד המהות שלו? אז אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, הקדוש ברוך הוא יש לו את הדרכים שלו. מה דוגמה, מה הדרכים שלו? לוקחים ילד בגיל 3, אומרים לו, תשמע, כל התכלית של בריאת העולם זה רק להשיג ממון, כבוד, תאוות, ובפרט התאווה הידועה. וכל מה שתשיג את זה יותר, יש לך יותר שכר בעולם הבא. זה בגיל 3, כבר התחילו, זה גרסא דינקותא זה נקרא, התחילו ללמד את כל היסודות האלה. בגיל 6, כבר התחילו להזהיר אותו. בהתחלה דיברו אותו ברכות, כי הוא ילד קטן. בגיל 6, התחילו להכניס את מידת הדין. אמרו לו, תדע לך, אם יהיה איזה תאווה בעולם הזה, שיהיה לך הזדמנות לעשות אותה ולא תעשה אותה, אתה תיתן את הדין על זה. זה כבר... הילד הזה, בגיל 15, מה הוא מרגיש? שהוא חייב, מצווה, הוא מצווה, כל חייו רק לרדוף אחרי תאוות. אם זה ממון, אם זה כבוד, אם זה תאווה ידועה, וכן הלאה, וכן הלאה. בעצם זה המושג ההלכתי תינוקות שנשבו. ובאמת, כתוב בספרים הקדושים, זה מכוון מלמעלה. למה? כי יהודי שמכיר את הקדוש ברוך הוא, מכיר את התורה, לא יסכים ללכת עכשיו לנסוע להודו כדי לבדוק שם איזה סוג של חומרים יש בהודו. מה פתאום שהוא ייסע לשם? הוא לא מוכן לנסוע לשם. לוקחים את השכל, לוקחים את הדת, שולחים את הבן אדם. עשה את כל הסיבוב שהוא צריך לעשות. היית בכל המקומות שאתה צריך להיות? היית. עכשיו היית בפסטיבל, היית במשחק כדורגל בברזיל, הכל, כל השיגונות של העולם. היית, בדקת, טעמת, יפה. עכשיו אתה חווית את המקומות האלה. את כל המקומות האלה, הנפש שלך, הנשמה שלך, חוותה את המקומות האלה. כשאתה גמרת לחוות את כל הבירורים שאתה צריך לברר בעולם הזה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? פתאום שולח לאדם הזה, היום קוראים לזה מייל, יש פאקס, מייל, ניצוץ. יום שמקבל איזה ניצוץ, זה מייל ישר לתוך הלב, הקדוש ברוך הוא מזכיר לו, אתה יודע שאני בעולם, אתה יודע שיש תורה, אבל אדם פתאום מתחיל להתהפך, הוא מרגיש, כל החיים שלו מתחילים להתהפך, הוא מתחיל לחזור, מתחיל להתקרב ולחזור אל הקדוש ברוך הוא. מה קורה בעצם? בשביל מה הקדוש ברוך הוא בעצם עשה את זה, שהוא ילך למקומות האלה, ועכשיו הוא מחזיר אותו בחזרה. מה, כביכול, מה הרווח של הקדוש ברוך הוא בזה? כתוב בספרים הקדושים, דבר נורא מאוד. אתה, כל אחד, היית במקומות מסוימים, חווית. מה שחווית שם, חווית שם את כל הרוחניות והמציאות של המקום הזה. היא נדבקה בנפש. כשאדם נמצא במקום מסוים, כל החוויה, כל הרוחניות של המקום נדבקת בו. כשאתה חוזר בתשובה, כשאדם חוזר בתשובה,
מה הוא מתחיל לעשות? הוא מתחיל להבין, יש תכלית, יש מטרה לדברים, ואז הוא מתחיל לעשות בירור בתוכו, מתחיל לעשות בירור בתוכו, בין הטוב ובין הרע. אם הוא היה במקומות, ששם מי שמדבר שלא קרוא, יש כאלה מקומות. למשל, אם מישהו מדבר במקומות מסוימים, לא מדבר לפי הכבוד הראוי לפלוני, פלוני יורה בו. זה החוקים של המקום. ואם הוא קצת יותר עדין, בסדר, שולחים אותו לחצי שנה הביתה, לא יורים בו לגמרי, לא הורגים אותו לגמרי. יש מקומות שמקפידים על הכבוד, וזה כעסים, זה הקפדות. זה מידות לא טובות. זה מידות לא טובות. כשאדם מתחיל לעזור בתשובה, מה הוא עושה? הוא מתחיל לברר את המידות. את הלא טוב, הוא משתדל להתרחק. להוציא את הכעס מתוכו, את ההקפדה, את התאוות המיותרות, הוא מתחיל להרחיק את זה מתוכו. ולאט לאט, זה תהליך של הרבה זמן, אבל לאט לאט, כל המידות מתחילות, האדם מתחיל לבטל אותם, את המידות. ואז, אומר רבנו ארי, מה נשאר לאדם? אותו רוחניות אלוקות, שהייתה במקומות האלה, נשארת באדם. ולא רק זה, הוא אומר, הרוחניות, הניצוצות, זה נקרא הקדושה הכי גבוהה, נמצאת דווקא במקומות האלה. לכן, אדם יכול להיות, אתה רואה אותו בעיניים עכשיו, אתה נראה לך, השם מרחם, והוא רואה הוא מחפר אבון על הבן אדם הזה. ואתה לא יודע בעצם איזה בירור הוא עושה במקום הזה. ויבוא יום שהבן אדם הזה יכול להיות בעצם הצדיק הכי גדול בעם ישראל. ויש הרבה מאוד דוגמאות לדבר הזה. אחד הסיפורים שהגמרא מספרת, בסרט בבא מציע, רבי יוחנן היה מרא דאתרא דארץ ישראל, אחד מגדולי החכמים בגמרא, כמעט כל הש"ס זה רבי יוחנן. יום אחד הלך לטייל עם התלמידים שלו על שפת הירדן. הלכו קצת לנוח, למדו חזק, הלכו קצת לנוח. מספרת הגמרא, היה שם מהצד השני של הירדן, באה חבורה של שודדים. סיפור מאוד ידוע, חבורה של שודדים, מה זה שודדים? עומדים בדרכים, רואים שיירות, שודדים אותם. הראש השודדים ראה את רבי יוחנן. ראה את רבי יוחנן, אז הוא רצה להתגאות לפני רבי יוחנן, בוא תראה איזה כוחות יש לי. מה הוא עשה? קפץ את הירדן. כתוב שהיה חזק מאוד. רבי שמעון, ככה קראו לו. הוא קפץ את הירדן. רבי שמעון ראה אותו קופץ את הירדן. רבי יוחנן ראה אותו קופץ. הוא אמר, ואיך היה הכינוי שלו? ראש השודדים. מה זה ראש השודדים? ריש לקיש. ריש לקיש זה ראש השודדים. אמר לו, רבי יוחנן ראה את הכוח שלו, אמר לו, תראה, אני מברך אותך. מה אני מברך אותך? מברך אותך חילך לאורייתא, שאת כל הכוחות האלה תיקח לתורה. עכשיו תראו איזה חוצפן היה ריש לקיש. אתה מקבל ברכה מגדול הדור, כולם הכירו. זה יותר ממה שהצדיקים בדור, הרב עובדיה יוסף, מישהו התחצף לרב עובדיה? אף אחד לא התחצף לרב עובדיה, אפילו בן אדם רחוק. בסדר, מכבדים מצד זה. רבי יוחנן היה הרבה יותר מפורסם וגדול. ריש לקיש היה כזה חוצפן, הוא מברך אותך, חילך לאורייתא, מה עונה לו? הוא הסתכל עליו, ריש לקיש על רבי יוחנן, הוא ראה את רבי יוחנן, יפה, היה, הגמרא אומרת שהיה יפה תואר בצורה מאוד מאוד מיוחדת. הוא אומר לו, ואני מברך אותך, אתה מברך אותי, גם אני מברך אותך, יופייך לנשים, לך לנשים עם היופי הזה. רבי יוחנן לא נפגע ולא התבלבל ממנו. אמר לו, ככה, אתה מברך אותי כזאת ברכה? אז אמר לו, תשמע, יש לי אחות, אחותי יותר יפה ממני. אם אתה הולך ללמוד תורה, אני נותן לך את אחותי לאישה. זה ריש לקיש, אמר, רגע, זה שווה. כזה דבר זה כבר שווה. שווה ללכת ללמוד תורה, אם אני מקבל כזאת אישה יפה. אמר לו, מקבל. אמר לו, קיבלת. זהו, הסכימו. נתן לו את אחותו, הלך ללמוד תורה. אומרת הגמרא, הפך להיות אחד מגדולי החכמים בכל הש"ס, ריש לקיש. ומה, המספרת הגמרא, שימו לב ראש השודדים, מספרת הגמרא דבר מאוד מעניין. הגמרא אומרת, אם היו רוצים בדיני ממונות לקחת עד נאמן, איך היו יודעים, אחד הסימנים שהוא עד נאמן, איך היו יודעים שהוא עד נאמן, אם היו רואים את הבן אדם הזה פעם אחת מדבר עם ריש לקיש, פעם אחת ריש לקיש דיבר איתו, היו סומכים על הבן אדם הזה שהוא נאמן בצורה מוחלטת בדיני ממונות. למה? מה הסיבה? אומרת הגמרא, ריש לקיש לא היה מדבר עם בן אדם שאין לו נאמנות ב-100% בדיני ממונות. זאת אומרת, ראש השודדים הפך להיות עכשיו הבן אדם שהכי מקפיד על דיני ממונות, שאין כמוהו. וגם החוכמה שלו, הייתה לו חוכמה עצומה מאוד, שרבי יוחנן, שהיה גדול האמוראים, רבי יוחנן נקרא גדול האמוראים. האמוראים זה רב, שמואל, אביי, רובה, רבי יוחנן הוא גדול האמוראים. אומרת הגמרא, שרבי יוחנן, ריש לקיש נפטר לפניו בגלל מעשה שהיה, הוא נפטר לפני רבי יוחנן. רבי יוחנן לא היה לו עם מי ללמוד. הוא היה אומר דבר תורה, אז בא אליו
גם אחד החכמים הגדולים, רבי אלעזר בן פדת, אמר לו, מורי ורבי, 12 ראיות אני מביא לך על הדבר שאתה צודק. אמר לו, רבי יוחנן, זה מה שאני צריך, ראיות על זה שאני צודק, אני יודע שאני צודק. איפה ריש לקיש, שהייתי אומר דבר תורה, היה מקשה עליי 12 קושיות על הדבר הזה. לא צריך ראיות שאני צודק, אני צריך קושיות שיקשו עליי, למה אני לא צודק? ואז הגמרא מספרת שהוא נפטר מרוב צער, הוא אמר, או חברותה או מיטותה, אין ריש לקיש, הוא כבר לא יכול, הוא כבר לא יכול להישאר בעולם, רבי יוחנן. אז זה ראש השודדים. ובאמת, יש אין ספור סיפורים בהיסטוריה של עם ישראל על הדבר הזה, אבל מה עומק הדבר? זה מה שכתוב בספרי המקובלים, מה עומק הדבר? ריש לקיש וכל המקרים האלה, אדרבה, זכו לגדולתם דווקא בגלל הירידה שהייתה להם קודם לכן. שמה הם בעצם עשו שליחות של הקדוש ברוך הוא. פדו, ניצצות קדושה, רוחניות אלוקות, שאם הם לא היו יורדים את כל הירידה הרוחנית הזאת, לא היו יכולים לעשות את כל הפדיון הזה. לכן כל הפדיון הזה למעשה, זה מה שאומר רבי צדוק הכהן מלובלין. לכן הקדוש ברוך הוא שלח אותם אל המקום הזה לעשות את כל הפדיון הזה. איך אנחנו יודעים אם זה כך או לא? אומר רבי צדוק, פשוט. אם אדם חוזר בתשובה, סימן ודאי שזה הכל זה, כל זה היה שליחות של הקדוש ברוך הוא. זה הסימן של הדבר. יש ספר שנקרא ערבי נחל. הוא היה אדם מאוד מאוד גדול. הוא היה גם פוסק מאוד גדול. על השולחן ערוך מודפס הפירוש שלו. זה נקרא לבושי שרד. אחד מגדולי הפוסקים. הוא כותב, בספר ערבי נחל, הוא כותב שם דבר פלאי. הוא אומר ככה. הוא אומר, יש צדיקים ויש בעלי תשובה. הוא אומר, הצדיקים הם צדיקים. אבל הם לא יכולים למגר את כוחות הטומאה מן העולם. למה לא? הוא מסביר, למה לא? הוא אומר, מכיוון שהם, הצדיק, מילדותו, מי שצדיק מילדותו, מה הוא עושה? הוא מכוח התורה והעבודה, המצוות שלו, הוא בונה חומות. הוא נמצא בתוך החומות, היצרה לא יכול להגיע לשם. הקדושה שלו לא נותנת ליצרה להגיע. לכן הוא אומר ככה, הצדיק במקומו זיקה את עצמו, תיקן את עצמו, יש לו גן עדן. אבל את כוחות הטומאה שנמצאים בחוץ, הוא לא פוגש אותם. אין לו קשר איתם, לכן הוא לא מבטל אותם מן העולם. הוא צדיק, אבל הוא לא יכול לבטל את כוחות הטומאה מן העולם. אומר הערבי נחל, מי יכול לבטל את זה? רק מי שהיה אצלהם, וחווה את החוויות שלהם, עכשיו הוא חוזר אל הקדושה, בזה הוא מבטל את כל כוחות הטומאה מן העולם. ופלא הגדול, הוא אומר, וככל שהעבירה יותר גדולה, ככה, שהוא חוזר בתשובה, ככה הוא יותר מבטל את כוחות הטומאה מן העולם. הוא אומר שבחטא העגל, עם ישראל, החטא העגל זה היה חטא של עבודה זרה. אבל זה לא היה לגמרי, זה לא היה לגמרי חטא של עבודה זרה. היה בזה איזה כל מיני דברים שמקילים. אומר ערבי נחל, אם זה היה חטא שלם של עבודה זרה, שעם ישראל היה חזר בתשובה על חטא העגל, היו יכולים להביא את הגאולה. למה לא הביאו את הגאולה? כי זה עוד לא היה שלם עבודה זרה. לכן לא יכלו את הגאולה. אז זה מה שאומר, זה מה שכתוב בספרים. למעשה כל הירידות, כל המצבים שיהודי עובר, זה הכל בחינה של הסיפור של יפת תואר. צריך לפדות ניצוצות קדושה, וזה נקרא יפת תואר, זה נשמות, זה רוחניות אלוקות, וברגע שהאדם עבר את זה, והוא חוזר משם, ברגע שהוא חוזר משם, הוא בעצם עושה את כל הפדיון הזה. אבל בזה צריך לדעת כלל. טוב, אם יש לנו כזאת תורה, אז עכשיו בוא נלך להביא פדיונות משם, בוא נלך וניצוצות. לא, זה לא. זה כתוב, אסור לעשות את זה במכוון עם דעת. זה חייב להיות בהסך הדעת. זה, האדם לא יודע שהוא עושה את כל העבודה הזאת, אז אתה יכול לעשות את זה. אבל אם בן אדם יודע ומבין את הדברים האלה, תדע לך, במכוון אסור ללכת לעשות את הדברים האלה. אף אחד אין לו יותר, הוא רואה עכשיו כל מיני דברים, הוא רואה, לא, אין לך שום יותר, אפילו אם אתה רואה באמת, אתה רואה שבמקום מסוים, יש פה ניצוצות קדושה, אם אני אלך למקום, נניח אדם עם השגה, עם דעת גדולה, אומר אם אני אלך למקום הזה, אני פודה שם, ואני הולך לשם שמיים, לבדות את זה, אומר את התורה, אסור לך לעשות את זה, אין לך רשות לעשות את זה, מתי, מי יעשה את זה, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא כבר יש לו את השליחים שלו, הם יעשו, מי טעה את הטעות הזאת, עכשיו שאמרנו,
זה הטעות של שלמה המלך הייתה. זה הטעות. שלמה המלך, כל מעשיו היו לשם שמיים. הקדוש ברוך הוא אומר לו ידידיה, הוא ידיד. אומר, הקדוש ברוך הוא מעיד עליו. הוא ידיד השם, הוא ידיד שלי. אני יודע שכל מעשיו זה מאהבת השם. זה הוא רצה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם, שלמה המלך. מה הוא ראה שלמה המלך? שהחכם מכל אדם, מה הוא ראה שלמה המלך? הוא ראה את כל הניצוצות שיש בכל כדור הארץ. בכל כדור הארץ יש ניצוצות. אצל כל הגויים, צריך לדעת, כל מקום בכדור הארץ, יש ניצוצות קדושה, לכן יהודי מגיע לשם. עכשיו, בעקביים, סוף העקביים זה לוס אנג'לס, צריך לדעת. מי שיוצא לו לנסוע ללוס אנג'לס, אז הוא נוסע, שיכוון בדעתו שהוא נוסע מתחת לעקביים. זה מתחת למקום הכי נמוך. עשינו, בדקנו את זה. זה יוצא בדיוק, אם אתה לוקחים מירושלים, קו ישר למטה, בתחתית זה יוצא על לוס אנג'לס. בדקנו את הדבר הזה. לפני כמה שנים הייתי שם בלוס אנג'לס, אז יום אחד, היה לנו שם הרבה עבודה שם. אז יום אחד כבר מרוב העבודה, אז אלה שניים שהיו איתי אמרו לי, תשמע, אתה חייב לנוח, בוא ניסע לים, זה האוקיינוס ההודי שם, בוא ניסע לים, תנוח. הלכנו לעשות התבודדות קצת על הים. כשהייתי שם בהתבודדות אמרתי, המקום הזה כזה חשוך, חייב להיות שזה היה מתחת לעקביים. זה היה סתם, סברה. הלכנו בדקנו את זה מהמפה, זה באמת שמה. זה יוצא בדיוק מתחת לירושלים, בכדור הארץ. זה קצת לתוך הים, אבל זה, העיר הכי קרובה זה לוס אנג'לס. אז בכל אופן, שלמה המלך ראה שאם הוא ייסע את כך וכך נשים, על ידי זה הוא מברר את כל הניצוצות מכל הגויים, והוא מביא בעצם את הגאולה ואת התיקון של העולם. שלמה המלך צריך לדעת, ודאי וודאי ששלמה המלך לא עשה את זה בשביל תאווה. מה לא, מה הוא צריך 999 נשים ועוד גויות, משגעות אותו כל היום, מה הוא צריך כל כך הרבה נשים? לא מספיק לו 18 יהודיות, והחכם מכל אדם, ודאי וודאי שהוא לא עשה את זה בשביל תאווה. אלא כל מעשיו היו לשם שמיים, ואף על פי כן אומרת התורה, התנך, ספר המלכים מעיד עליו, הוא אמר שהוא עשה טעות בדבר הזה. למה הוא עשה טעות בדבר הזה? מה הייתה הטעות שלו? אתה רואה דברים אמיתיים, אתה רואה באמת דברים אמיתיים, לברר, ניצוצות קדושה, להעלות אותם, הכל אמת, כל מה שאתה רואה זה אמת. התורה מתירה לך לעשות את זה? לא, היא לא מתירה, כי מותר למלך 18 נשים, לא יותר. אם לא מתירה לך, התורה לא מתירה לך, אסור לך לעשות את זה. אפילו שאתה רואה שיש בזה תיקון מאוד גדול. לכן, כל העניין של שלמה המלך היה מאוד לשל שמיים. כתוב, הזכרנו את זה לפני כמה שנים, שכתוב בפסוק, ולעת זקנותו איתו נשב את לבבו. הכוונה, חז"ל אומרים, חס ושלום שהוא לא עבד עבודה זרה והוא לא התפתה, אלא הוא לא מספיק הוכיח את נשותיו. על זה כתוב, ולעת זקנותו איתו נשב את לבבו. אומר המדרש רבה, והיה מעדיף שלמה המלך, כל ימי חייו להיות גורף ביבים, ולא יהיה כתוב עליו את הפסוק הזה. לעת זקנותו איתו נשב את לבבו. מה הכוונה? המעדיף להיות גורף ביבים? באמת, זה סוד מה שחזל אומרים. המדרש הזה זה סוד, יש בו סוד. זה לא שהכוונה כפשוטו שלא יהיה מלך או יהיה גורף ביבים. אלא ששלמה ראה את הטעות שלו, אז הוא השיג השגה גדולה מאוד. אז הוא השיג את ההשגה של המשיח. מהי ההשגה של המשיח? שגם אם אני יודע את כל הדברים האלה, לי אסור לעשות את זה. אבל צריך לעשות את זה. אבל זה עבודה שחייבים לעשות את זה. אז הוא הבין שהקדוש ברוך הוא גילה לו, אל תדאג שלמה, לא אתה תעשה את זה, אתה יודע למה? כי אתה מלך. בגלל שאתה מלך ויש לך כזה השגות ודעת, אתה כבר לא יכול לעשות את זה. יש לי דור שמאוד חביב לפניי, הדור הזה נקרא גורפי ביבים. הם ילכו ויביאו מהביבים את כל הניצוצות הקדושה. זה לא עבודה שלך. זה מה שאמר שלמה המלך, הייתי מעדיף להיות בדור הזה של הגורף ביבים, ששם יתגלה המשיח. כי הם יעשו כבר את כל העבודה הזאת. לכן, היסוד בדבר זה, שאסור לאדם לעשות את זה, אסור לאדם לעשות את זה במכוון. אין לנו רשות לעשות את זה במכוון. הקדוש ברוך הוא כבר על דאגה, מובטח לנו, הקדוש ברוך הוא כבר ישלח כל אחד בדיוק לעשות את מה שהוא צריך לעשות. ומה שעובר עלינו, ומה שעבר עלינו, היום שיש לאדם אמונה, ידע, מעת השם יצא הדבר, והכל זה ברור לטובה. אז זה, כשאנחנו מגלים את האמת, ויודעים את הדבר הזה, הבן אומר בליקוטי מוהר"ן, תורה י"ב חלק שני, הבן אומר דבר נורא מאוד. אומר שיש, הוא שואל שם שאלה, הבן הוא שואל שאלה בתורה י"ב חלק שני. אומר, יש, הקדוש ברוך הוא אמר, וכבודי לאחר לא אתן. מה הכוונה כבודי לא אחר? כבוד השם זה נקרא אור השם.
זה החיות של הקדוש ברוך הוא. אומר, איפה שיש אחר, אחר זה כל כוחות התאומה. אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יאיר להם, אני לא יחיה אותם, לא יקיים את המקומות האלה שהם כולו תאומה. שואל רבנו, אתה לא תחיה, אז איך המקומות האלה קיימים? איך יכול להיות שהמקומות האלה קיימים אם אתה לא מחיה אותם? וכבודי לאחר לא ייתן. אז הם לא צריכים להיות בכלל במציאות. אומר רבנו, זה קושייה גדולה מאוד מה שרבנו מקשה. אז שם הוא מתרץ, הוא מסביר רבנו, תירוץ נורא מאוד. הוא אומר, נכון, מה שהקדוש ברוך הוא אמר, וכבודי לאחר לא ייתן, כוונת הדברים, המלכות, האור הנגלה של הקדוש ברוך הוא, לא יאיר במקומות האלה. שם היא הסתרה עצומה. אבל כדי שהמקומות האלה יוכלו להתקיים, להיות במציאות, כי רק הקדוש ברוך הוא עושה מציאות, עושה את המציאות להיות, לכן זה שם הוויה, מהווה את המציאות. אומר רבנו שם, לכן את המקומות האלה מחיים, השורשים העליונים ביותר של כל העולמות, שזה בכלל בא מבחינת העולמות הנסתרים, שמעל העולמות הנגלים. ורבנו קורא לזה בראשית מאמר נסתר. זה מהמילה בראשית, זה נקרא סוד הכתר העליון. דווקא זה מחיה את המקומות הכי חשוכים. אומר שם, בהמשך התורה, תורה י' בית חלק שני, אומר רבנו, וכשאדם ירד למקומות האלה, והוא חוזר בתשובה משם, מה הוא מגלה בעצם? מה הוא פודה בעצם מהמקומות האלה? את הבראשית מאמר סתום. לכן, בן אדם שירד לעומק הזה, הוא יכול לעלות למקומות הכי גבוהים אחר כך. אז זה מה שדיברנו, זה נקרא שבויה יפה תואר. כל הסיפור של שבויה יפה תואר, זה הכל המהלך הזה, להוציא ולפדות את הניצוצות, את הרוחניות של הקדוש ברוך הוא, שנפלה למקומות מאוד מאוד נמוכים, ולכן צריך לעשות את זה. ולפני הגאולה חייב שזה יהיה. אבל מיד אומר רבנו, זה הבנו את הנקודה הזאת. אבל מה, אדם התעורר, אדם היה במקומות האלה, אדם התעורר. התעורר, יותר נכון, העירו אותו. זה מה שאנחנו אומרים. קום יורי, כבוד אדוני עלייך נגלה. זה ההתעוררות שבקבלת שבת, עכשיו אנחנו בקבלת שבת של כל הדור, בכלליות אנחנו בקבלת שבת, מתעוררים. אבל אומר רבנו, אבל תדע, אחר כך אתה צריך לעבור הרבה מאוד, הרבה מאוד. מה צריך לעבור אחר כך? נכון שאתה קיבלת, במקומות האלה קיבלת בחינות רוחניות מאוד גבוהות. באמת זה נכון, ודאי, זה אמת. כתוב בספרים הקדושים, זה ודאי אמת. אבל תדע לך, בד בבד, גם נדבק בך הרבה דברים שעכשיו אתה צריך לתקן. כלומר, אתה צריך להרחיק את זה מעליך. וזה מה שכתוב, שאתה מביא את השבועה יפה תואר אל ביתך. עכשיו, כל אחד שהיה במקומות האלה וחוזר, הוא בעצמו השבועה יפה תואר. אז הצדיק מביא אותה, קודם כל, לאן צריך להביא אותה? הצדיק מביא אותה. והבאת אל תוך ביתך. צריך, קודם כל, צריך להכניס אותה לתוך הבית של הצדיק. לדוגמה, מה זה הבית של הצדיק? דוגמה, ראש השנה באומן, זה כניסה לבית של הצדיק. אז אתה נכנס לתוך הבית של הצדיק. לאחר מכן, גילך את ראשה. מה זה גילך? השערות, כתוב בספרי הקבלה, מהשערות זה סוד המחשבות. זה סודות. המחשבות, קודם כל, אתה צריך לגלח את כל המחשבות, כל החוכמה, כל השכל, כל ההשגות שהיה לך קודם לכן, תבטל אותה. זה הבחינה של גילוח השערות. ציפורניים, רבנו ארי אומר, שם נאחזים כל המותרות. הכוונה, כל התאוות המיותרות, יש תאוות שהן בקדושה, אבל יש תאוות מיותרות. כל התאוות המיותרות זה בסוד הציפורניים, שם יש יניקה, לכן צריך לחתוך את הציפורניים, לגזוז את הציפורניים לפני שבת. למה יש האחיזה לקליפות? זה מרמז על כל התאוות המיותרות. לכן, ועשתה את ציפורניה. מה זה ועשתה את ציפורניה? להתרחק מכל התאוות. אז לתקן את המחשבות, לתקן את המחשבות זה הגילוח של השערות. לתקן את התאוות זה מה שצריכה לעשות את ציפורניה, הכוונה לגזוז את ציפורניה. ולהסיר את כל הבגדים, מה זה כל הבגדים? הבגדים זה מרמז על כל הדרכי, דפוסי התנהגות של האדם, זה מרמז על הבגדים. הבגדים מרמזים על הדבר הזה. מדוע? כי הבגדים זה לא האדם. יש אדם ויש את הבגדים שהוא לובש. כך יש אדם ויש דפוסי חיים שאדם חי, תרבות שאדם חי בה, או דרך חיים. זה, הבגדים נקרא חיצוניות. לכן צריך להוריד עכשיו את כל הבגדים, כל המנהגים, כל מה שהיינו רגילים קודם לכן, צריך להוריד את זה, ולפקוט את אביה ואימה. מה זה אביה ואימה? זה חוכמה ובינה, זה כל השכל של האדם. צריך לפקוט שהלך לאיבוד, הלך לנו לאיבוד, איפה שהיינו. הכל זה הלך לאיבוד. ואז צריך לעשות את זה כמה זמן? ירח ימים, חודש.
אם כל התשובה זה חודש, אנחנו מוכנים לסגור על עסקה כזאת. אתה רוצה חודש שביל, הוא יוכל כל החודש להתענות. אתה מפתיע לי אחרי חודש תשובה שלמה, ניקח כל החודש. אז למה התורה אומרת ירח ימים? אומר הזוהר הקדוש, מה זה ירח ימים? מה זה הירח הימים הזה? זה כל שנה חודש אלול. ירח ימים שכתוב פה שהיא צריכה לפקוט את אבי עמיה, הקבלה בחודש אלול. שכל שנה בחודש אלול, מתעוררת כל כוח התשובה, מחדש מתעורר בעולם, עושים תשובה כל החודש, זה מאיר לכל השנה. אבל כמה זמן זה לוקח לעשות את כל התהליך הזה? תלוי. יש נשמות שיותר קל להם לחזור בתשובה, זה 70 שנה. מי שקצת יותר קשה לו, נתנו לו 80 שנה. זה אומר דוד המלך. 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. אבל צריך לעבור את כל זה. מדוע? כי באמת, להסיר, לתקן את זה מאיתנו, צריך לדעת. אנחנו לא אומרים את זה כדי להתייאש. נהפוך הוא, שנדע, צריך סבלנות. הדרך הזאת היא צריכה סבלנות. אנחנו היינו מוכנים לעשות עסקה עם הקדוש ברוך הוא, מה שאתה רוצה, שבוע, חודש, חצי שנה, נעשה את התשובה הכי גדולה, רק תלנו, תקח מאיתנו את כל הרע. רוצים להתפטר מכל הרע. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם אחרת. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שיום ליום ימיע עומר. וכל יום מוסיפים עוד קצת. אי אפשר לדלג. אי אפשר לדלג הזה, מדוע כדי לשנות את כל המידות ולתקן את כל זה, זה אצל כל אדם. צריך לדעת, אצל כל אדם זה לוקח הרבה זמן. זה העבודה שלנו. ועד רבה, העבודה הזאת חביבה אצל הקדוש ברוך הוא יותר מהכל. שאדם מקבל על עצמו את הדרך הזאת, אפילו שבדרך יום אחד הוא בשיא העלייה, אחר כך הוא בשיא הירידה, אחר כך הוא הלך לצפון, אחר כך הוא הלך לדרום. ומישהו אומר לי, אני מרגיש שכל התשובה שלי זה כמו לונה פארק, הגלגל ענק, הוא אומר, הגלגל ענק מסתובב במהירות, רגע אחד אני למעלה ומיד אני כבר למטה ועולה ויורד. אמרתי לו, כמה סיבובים לדקה הוא עושה הגלגל הדק שלך? אז הוא אמר לי 60, אמרתי לו, אתה עוד לא נכנסת על זה, יש היום כבר מכונות יותר משוכללות, ויש כבר 800 סלד כבר עושים, 800 סיבובים בדקה. אבל זה צריך לדעת כל זה, שאדם הולך בדרך זה מזכך, כל מעבר כזה, בין העלייה, בין הירידה, זה מזכך את האדם. כל הנקודה זה, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, כל הנקודה היא, רק אל תיקח את הכיפה, תזרוק את זה, ותגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה, אני נוסע לתאילנד, לא רוצה להכיר אותך. רק אל תעשה את זה. אתה תעלה, אתה תירד, אתה תצעק, אתה תפקה, פעם תכעס, פעם לא. רק תמשיך בדרך. לא משנה מה עובר, רק תמשיך בדרך. מדוע? כי עצם העובדה שאדם ממשיך בדרך, זה עצמו, זה מזכך אותו. עצם העובדה שאדם מחזיק מעמד, זה הזיכוך עצמו. לא ההצלחה. כתוב, הזוהר הקדוש אומר, שמן איהו מנצח בקרב, מי הוא המנצח בקרב? מן איהו אותו אחד שאוחז את כלי הקרב ביד. ככה כתוב בזוהר. מי המנצח? מי שאוחז את כלי הקרב ביד. מדייקים מזה, הרבה צדיקים מדייקים מלשון הזוהר, ששימו לב שמה שהזוהר, הזוהר הגדיר את המנצח. מה הזוהר אמר? שהמנצח לא זה שהורג את האויב. מי המנצח? שאוחז את הכלי קרב ביד. אתה רק אל תעזוב את כלי הקרב ביד. זה הכל. מה זה כלי קרב? תשאיר את הכיפה על הראש, תגיד הקדוש ברוך הוא, אני רוצה אותך. זה הכלי קרב. אם אתה תצליח או לא תצליח, זה לא בידך. זה עשיית הדשמיה, או המהלך של התיקונים שכל אדם צריך לעבור. אז זה, לכן, אומר, זה שמעתי לפני שנים, לפני הרבה שנים, מהרב ברלנד שליטה, שהוא אמר, הרב אמר ככה, הוא אמר, כל עוד האדם ממשיך את המלחמה שלו, כל יום ויום הוא מנצח, ולא משנה מה עולם המעשה, מה קרה בעולם המעשה. רצית להיות הצדיק הכי גדול, ברוך השם, כל יהודי רוצה להיות צדיק הכי גדול. הנשמה היהודית רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא. ברוך השם, רק ניצוץ אחד, מיד אנחנו רואים איפה האמת, זה מה שאנחנו רוצים. אבל אתה רואה מה עובר, כל המסכים והמעברים וכל הדרכים האלה, צריך לדעת, זה לא שאתה לא הולך בדרך התשובה, זה דרך התשובה. דרך התשובה, שיום אחד אתה תהיה בשיא עלייה, ויום אחד תהיה בשיא הירידה. אבל אם אתה ממשיך בדרך, יש הבטחה. אתה ודאי מנצח. וזה לא עכשיו שאלה, אולי ב-99% כן. אומר, זה מה שאומר הזוהר הקדוש. לכן הרב אמר, כל הנקודה, אומר ככה, שיחה לפני 20 שנה, אומר, כל מה שאני מבקש מכם, תישארו בעלי תשובה. זה הכל, רק תישארו בעלי תשובה, אל תדאג. הכל יתהפך לטובה אם אתה ממשיך בדרך הזאת. סיפר לי מישהו, סיפור לפני 20 שנה, הוא בא ואז שהיה את השיחה הזאת, הוא בא ואמר לרב, אמר לו, הרב תראה, שום דבר לא הולך לי, אני לא מצליח בשום דבר. אז הרב הסתכל, אמר לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו, לך נשאר רק תיקון אחד בעולם,
מה, אמר לו מה? אל תתאבד. כל עוד אתה לא מתאבד, אתה מתקן. זה התיקון שלך. יש לך מצווה אחת, לא להתאבד. כל עוד אתה לא מתאבד, אתה מתקן את הכל. אז הוא אמר לו, הרב, אבל לפעמים אני זוכר קצת לעשות מצוות. אז הוא אמר לו, זה בונוס. זה בונוס מהצעה, זה לא שייך מה לתיקון שלך. התיקון שלך זה רק אל תתאבד. אז זה, כמובן שזה נאמר בבדיחותה, הדברים. אבל עם כל זה, דברי חכמים גם בבדיחותה יש בהם עומק. זה הנקודה, לכן, כשאדם הוא בבחינת, שזה כמעט כל הדור שלנו, סליחה שתהיתי בלשון, זה לא כמעט כל הדור, זה כל הדור שלנו, זה מבחינת שבועי היפה תואר, עכשיו מוציאים את הנשמה. צריך לדעת, זה לוקח הרבה זמן, הדבר הזה לוקח זמן, ולא להתבלבל, לא להתפעל ממה שקורה. לא, לא, כל הנקודה, יש הרבה מיני יצרה בעולם. יש יצרה של שיגונות, אבל יש יצרה חכם. והיצרה החכם בא להגיד לך, תראה, אני רוצה להגיד לך, כל מה שעשית, לא שווה כלום. זה צריך לדעת. פה, זה הכתוב שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא ישחט את היצרה. שואלים, למה הוא ישחט? הוא נברא. הקדוש ברוך הוא ברא אותו. להטעות אותנו, לבלבל אותנו, למה ישחטו? על זה שהוא אמר, על זה שהוא אמר לנו לשון הרע, שהקדוש ברוך הוא כבר לא רוצה אותנו, אז הוא ישחוט אותו. זה אף אחד לא אמר לך להגיד ליהודי שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך. מה זה הדבר הזה? אתה בא ליהודי, יהודי נכשל. אז היצרה בא ואומר לאדם, זה היצרה החכם. אתה לא רואה זה, שום דבר לא עוזר. חבל על הזמן. בסדר, אתה רוצה לחזור בתשובה. היצרה אמר לו, מה לא אכפת לי, תחזור בתשובה. אתה לא מבין שאתה סתם בזבז את הזמן? לך עכשיו, תיסע לזה, סע לתאילנד, סע לניו יורק, שם יש שם חוויות, לך תרבה שם חוויות. חבל לך על הזמן. צריך לדעת, פה הוא משקר אותנו. הוא משקר אותנו, והוא אמן השקר. אמן השקר, כי הוא במאי. הוא יכול להראות לבן אדם סרט, הנה, אתה רואה סרט, הכל הרוס, הכל חורבן. כל מה שעשית לא שווה שום דבר, לא רוצים אותך. צריך לדעת, להגיד לו, בסדר, אוסקר, קבל פרס אוסקר, וזהו, לך תעבוד על מישהו אחר. אתה משקר אותי. צריך להגיד לו, אתה משקר אותי. וזה אחד הדברים, פעם מישהו, היה איזה סיפור שבבית של אחד הצדיקים, קרה משהו לא נעים, אז מישהו בא ואמר לי, תשמע, יש לי ספק אם הוא צדיק. אמרתי לו, מה הספק שלך? אמר לי, תראה, אם קרה לו כזה דבר בבית, אז יכול להיות שהוא בכלל לא צדיק. אמרתי לו, תראה, אני רוצה לספר לך סיפור. אני הכרתי צדיק אחד, ואמרתי לו, אני מספר לך סיפור אמיתי ומדויק. אני מספר לך איזה סיפור שקרה אצל צדיק אחד בבית. אמר לי, מה קרה? אמרתי לו, תראה, הצדיק הזה היה נשוי פעמיים. הבן מהנישואים השניים אנס את הבת מהנישואים הראשונים. אח שלה מהנישואים הראשונים הרג אותו על זה שהוא עשה כזה דבר. אמרתי לו, אומר לי, אם קרה כזה דבר באמת, אומר לי, אני לא מאמין לך שקרה כזה דבר. אמרתי לו, תשמע, אני מכיר את המקרה. מקרוב אני מכיר אותו. ודאי קרה כזה מקרה. אומר לי, טוב, אם אתה אומר שאתה מכיר, לא יכול להיות שהוא צדיק. אמרתי לו, אם לא היה לי בעיה של ללחות לשון הרע, הייתי אומר לך את השם שלו. היית רואה שהוא צדיק. אז הוא אמר לי, לא יכול להיות שהוא צדיק. אמרתי לו, טוב, אתה יודע מה? כדי שתאמין, אני אגיד לך את השם שלו. באיזה צדיק זה קרה? דוד המלך. זה דוד המלך, קרה הסיפור הזה. כל הסיפור של אמנון ותמר. מה זה הסיפור של אמנון ותמר? אמנון, אנס את תמר, אבשלום, אח של תמר, הרג את אמנון. עכשיו, ננסה רגע לשער בדעתנו, רק קצת להבין בדעתנו. דוד הוא אבא, נכון, מלך המשיח, מלכה, המלך החסיד, הכל נכון, הוא אבא, יש לו רגשות. אדרבה, חזל אומרים שלדוד המלך היה לב, לב מאוד רגיש. בואו ננסה לחשוב איך אבא ירגיש שאצלו בבית קרה כזה דבר. איך אפשר להחזיק מעמד בכלל אחרי כזה דבר? מה אנחנו רואים? דוד המלך ממשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ודאי שהיה לו צער שאין, לא, לא, אי אפשר לתפוס בכלל את הצער הזה. ועם כל זה, ועם כל הצער הזה, דוד המלך ממשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כמה סרטים בא היצר הרע ואמר לדוד המלך, דוד, אתה לא רואה שאתה כישלון הכי גדול בעולם, תראה מה קורה אצלך בבית, תראה איזה חינוך. אתה אבא, תראה איזה חינוך נתת לילדים שלך. פריצות, שגעונות, רציחות אצלך בבית. יש אבא יותר מטורף ממך. אתה כישלון אחד גדול. לא עבר הרבה זמן, היה לו כבר את המקרה עם בת שבע. ניחרו בי שוטי שחר. לא עכשיו רק הסיפור עם אמנון ותמר. עכשיו יש עוד סיפור, שוטי שחר. מה זה שוטי שחר, יושבי קרנות? כל הליצנים של הדור אומרים, אתם יודעים מי זה דוד המלך? נואף גדול הוא. ראיתם באינטרנט את התוכנית עליו, על הנואף הזה. ניחרו בי שוטי שחר יושבי קרנות, אומר דוד המלך.
מה זה שוטה שלך על השולחנות? צוחקים אליו, המלך הנואף. תראה איזה סיפורים יש לו בבית, תראה מי זה. אתה רואה כל החיים שלו, תראה מי זה. כתוב בגמרא במסכת בבא מציע, דוד המלך אומר, אם תחתכו לי את הבשר, אתם תראו שאין שם דם. הביזיונות שביזו אותי, ייבשו לי את כל הדמים שיש לי בגוף. אין לי דמים בגוף. תחתכו אותי, אתם תראו, אין דמים מרוב הביזיונות שקיבלתי. זה לעבור את כל המהלכים האלה, ומה? ולהישאר דוד המלך. בחצות לקום כל לילה, עם הנבל, אחרי שקורה כל הדברים האלה שבעולם, ולא רק זה, מילא תגיד, שוחקים עליו, מיד אחרי דוד המלך, אחרי הסיפור עם בת שבע, כתוב, חצי שנה היה מצורע. אתם יודעים מה זה מצורע? מצורע צריך להגיד לכל מי שמתקרב אליו, אל תתקרבו אליי, אני תמה. חצי שנה, דוד צריך להגיד לכל מי שמתקרב אליו, תמה, תמה. ככה זה ההלכה. ההלכה שמצורע, כשמתקרבים אליו, צריך לצעוק, תמה, תמה, להכריז שהוא תמה ואסור להתקרב אליו. חצי שנה הוא תמה, צריך להגיד את זה. אחרי זה, 18 שנה הסתלקה ממנו רוח הקודש. כל זה גם משמיים הוא רואה שלא רוצים אותו. גם צוחקים עליו, גם מבזים אותו. גם... ומה דוד המלך אומר? טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ומונתך בלילות. מה זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון? מה הכוונה עליון? אומר הגאון מווילנה שכל עליון בתנך הכוונה להנהגה הנסתרת מעל כל העולמות. אומר דוד המלך, מצד ההנהגה הנגלית, אין לי על מה להודות, אני הכי שבור בדור, הכי בזוי בדור. אני בא ומודה לך, טוב להודות לשם ולזמר לשמך עליון, שאני יודע, שאחרי כל ההנהגה הנגלית, כל מה שקורה, מה שהעיניים שלנו רואות, מה זה? זה שמך עליון, זה הכל רק חסדים וטובות, נצחים שאתה נותן לנו. לכן, דוד המלך כל כך חי את שמך עליון, את הנקודה הזאת, הוא לא אומר רק לקדוש ברוך הוא תודה, אלא מה מעבר לזה? הוא לזמר לשמך עליון. זה, בן אדם, זה עבודה גדולה להגיד לשם תודה על כל מה שעובר עלינו. אבל לשיר לשם על כל מה שעובר עלינו, זה אין יותר גדול מזה. זה נקרא הוא לזמר לשמך עליון. אז זה צריך לדעת, למה אמרנו את זה? כי זה הדרך. הדרך זה שהיצר הרע יבוא ויראה לך, יראה לך, תשמע, זהו, אתה לא רואה שחורבן העולם? אתה החרבת את העולם. אתה בעצמך החרבת את העולם. אתה בא, מתעסק עם נשים, אתה תראה מה שבגלל זה גם החינוך שלך בבית, אתה לא יודע לחנך את הילדים שלך. אתה בלגניסט מספר אחד פה במדינת ישראל. בסדר, זה מה שאתה מראה לי, זה הסרט שאתה מראה לי. טוב להודות לשם ולזה מה לשמחה. אני יודע שמעל הכל יש אין סוף חסדים בדבר הזה. כשאדם זוכה לזה, הוא יכול גם להגיד אחר כך, השם אמר לו כלל. השם מקבל את כל הביזיונות, הוא מקבל את זה באהבה. הוא אומר, גם זה הטובות הנצחים. כמו שזה הטובות הנצחים, גם זה הטובות הנצחים. רואים, זה פלא. כתוב, הגמרא אומרת, שלעתיד לבוא יש סעודתו של לוויתן. זה, סעודתו של לוויתן זה מושג. כתוב בספרי המקובלים, שזה בשלב מסוים, בעולם התענוגים, שכבר הכל יתהפך כבר לטובה, לא בהתחלה, זה רק יהיה אחרי הזמן, יהיה סעודתו שכל הצדיקים, כל נשמות ישראל, כל הדורות, יענו מזיו השכינה במקום מאוד מאוד גבוה. ואז הגמרא אומרת, שבסוף סעודת לוויתן שואלים, למי ראוי לשאת כוס של ברכה, לברך ברכת המזון בסעודה הזאת, שכל הדורות, כל הצדיקים, הגמרא אומרת, אברהם לא יכול לברך כי יצא ממנו ישמעאל. יצחק לא יכול לברך כי יצא ממנו עשיו. יעקב כנשא שתי נשים. משה הוא התחתן עם ציפורה עוד שהייתה מדיינית. כל אחד מוצאים איזה סיבה שהוא לא יכול לברך. עד שבא דוד המלך, הוא אומר, לי נאה ולי יאה לברך בסעודתו של לוויתן, וכולם מסכימים שדוד המלך זה שיברך בסעודתו של לוויתן. בן אדם שעבר 70 שנה את המשברים, את הביזיונות הכי גדולים בעולם, אז למה הוא זכה? למה הוא זכה להיות בבחינת שלי נאה ולי יאה לברך בסעודתו של לוויתן? בגלל שהוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא, ולא התייאש מהקדוש ברוך הוא בכל הסרטים שהיצר הרע העביר אותו. כל הסרטים שהוא העביר אותו, היצר הרע, הוא לא התפעל מזה. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, בסדר, מה הוא אמר לי, שאני הכי גרוע בעולם? אוקיי, אני הכי גרוע בעולם, נכון, אני באמת הכי גרוע בעולם. אז מה, בגלל זה אני לא אזמר לך? בגלל זה אני לא אתבודד? בגלל שאני הכי גרוע, אני לא אתפלל אליך, אני לא אלמד תורה שלך? בסדר, עכשיו אני יודע, אדרבה, יש לי מעלה, אני הכי גרוע בעולם, ואני אדבר איתך מהמקום ש... אדרבה, ודאי
שיש הרבה צדיקים שמדברים איתך, אבל אדם גרוע כמוני שמדבר איתך זה חידוש. אז בוודאי, יש לך שמחה מיוחדת ממני. זה לא, לא הרבה גרועים כמוני מדברים איתך. עד רבה. אז עוד יותר אני משמח אותך בדבר הזה. זה ידע דוד המלך. זה דוד המלך ידע את הסוד הזה. ובאמת, זה נקרא מלכה משיחה. זה כל הצדיקי אמת שעבר עליהם כל האין סוף, משברים וגלים, אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה. ולמה זה היה צריך להיות? למה זה היה צריך להיות? הגמרא אומרת, לא היה ראוי דוד לאותו מעשה עם בת שבע. דוד, באמת, לפי האמת, דוד שם היה קורבן עם כל העניין של בת שבע. למה? הוא, היה לו שיחה עם הקדוש ברוך הוא. למה לא אומרים אלוקי דוד? הוא רצה לראות מה חסר בתיקון שלו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני אעמיד אותך בניסיון, נראה, אם תעמוד בניסיון, אולי נקרא אלוקי דוד. תלוי, בוא נראה, תעמוד קודם בניסיונות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני גם אגיד לך במה אני אעמיד אותך, בעריות. דוד המלך בכלל היה על הגג של הארמון, לא חשב לא על נשים ולא על כלום, היה לו חץ בקשת, הוא היה לוחם, חץ בקשת, החץ שלו פתאום, הוא גם לא ירה לכיוון הזה, הבא סמך מהם לקחת את החץ לבית שהיה מול הארמון שלו, ועל הארמון היה שם האוהל, ובאוהל הזה התרחצה בת שבע, בא סמך מהם, העיף לו את האוהל, בחץ שלו העיף לו את האוהל, זה בכלל לא הוא ירה לשם, זה הסמך מהם, ובאותו רגע שהוא ראה אותה, גם התגבר עליו היצר רע שהוא לא יכל לעמוד בו, לכתחילה הוא לא יכל לעמוד בו. מה כל זה? לא ראוי היה דוד לאותו מעשה, זה הגמרא אומרת את זה, הגמרא מסכת עבודה זרה. אומרת, אם כך, למה זה קרה? כדי שדוד, אומרת הגמרא, ייפול את כל הכישלונות האלה, ירד לכל הירידות האלה, כדי לתת כוח לכל יהודי לחזור בתשובה עד ביאת משיח צדקנו. לכן לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. איזה תשובה הוא מורה לנו? אל תתייאש. במה שעובר עליך אל תתייאש. זה מה שדוד המלך מראה לנו. ובאמת צריך לדעת שעם בת שבע זה לא היה עבירה. זה לא היה מעשה ראוי, אבל זה לא היה שום עבירה עם בת שבע. מדוע? כי בת שבע לא הייתה אשת איש, היא לא הייתה אישה נשואה. הראיה שהיא לא הייתה אישה נשואה, כי אם היא הייתה אישה נשואה, לא היו מתירים לדוד המלך להתחתן איתה אחר כך. כי מי שבעל אישה נשואה, אסורה, היא אסורה לו. אפילו היא תתגרש אחר כך, היא אסורה לו. לכן ודאי שבת שבע, לא הייתה, היא לא הייתה אישה נשואה. היא הייתה גרושה. יש כזה פלפול שלב שם בגמרה. הגמרה מוכיחה את זה. הזוהר, הגמרה מוכיחים את הדבר הזה. אבל כל זה, הוא היה צריך לעבור את כל הסיפור הזה, אומרת הגמרא, להכניס כוח בנשמות ישראל, עד ביאת משיח צדקנו שלא התייאשו. דוד המלך כביכול אומר לנו, תראו מה אני עברתי בחיים שלי. אז הצדיקי אמת, יש מושג. הגמרא הרי אומרת, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. למה? אמרנו קודם, כי הצדיק הגמור לא ירד לברר את כוחות התאומה. לכן הוא צדיק. יש לו גן עדן, יש לו שכר, הוא באמת צדיק. אין שום טענה חלילה נגדו. רק מה? זה לא העבודה שלו. העבודה של בעל תשובה יותר גבוהה, אבל כתוב, כתוב את זה בהרבה ספרים קדושים, מה שזה צדיק גמור, יש מושג נוסף, וזה נקרא צדיק האמת. מה זה צדיק האמת? אומר, בספר פרי הארץ, אומר פרי הארץ, שצדיק האמת כלול מבעל תשובה ומצדיק. הוא כלול בשתי הבחינות האלה. איך הוא כלול משתי הבחינות האלה? שבאמת מצד עצמו, הוא לא חטא מעולם, שום חטא לא היה לו מעולם, אבל היו לו ירידות, והיו לו נפילות ומשברים, אז אומר פרי הארץ, שהקדוש ברוך הוא, הפיל אותו ושבר אותו, לכל מיני מקומות, למה? כדי שהקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע שהיהודי הזה, הצדיק הזה יחזיק מעמד בכל הנפילות, אז על ידי שהוא ייפול, לכל המקומות האלה, ולא מעצמו, כי זה אונס, מפילים אותו למקומות האלה, כשהוא יצא, זה יכול להיות במחשבה, זה יכול להיות בדיבור, זה יכול להיות במעשה. כל אחד יש לו את הבחינה שלו. מזה הוא נותן כוח, הוא מאיר לכל הנשמות, את כל דרך התשובה. זה עומק הדבר, לא נכשל דוד אלא כדי להורות תשובה ליחיד. שכל הצדיקי אמת, הם, כל הכישלון שלהם, זה לא היה כי הם היו צריכים להיכשל, אלא הם נכשלו כדי להורות תשובה, להאיר לנו תשובה לכל הדורות, לכל הנשמות. זה העניין של ראש השנה של רבנו. כל העניין של ראש השנה של רבנו זה, שרבנו גילה את הסוד הזה, שברגע שאנחנו באים אליו, בראש השנה, אנחנו מתקשרים עם כל הצדיקים, שעברו את כל המשברים בכל הדורות, והם מאירים בנו את הכוח הזה. הם נותנים לנו את הכוח לעבור את כל מה שעובר עלינו, אנחנו מקבלים מכוח ההתקשרות עם רבנו. כי זה צריך לדעת, שהאדם בא לרבנו, לא שמובטח לו עכשיו, אתה היית באומן, אמרת תיקון הכללי, וידוי דברים, פרוטה לצדקה,
רבנו הבטיח, אני אעסוק בתיקון הנצחי שלך. זה לא אומר שאתה עכשיו תחזור הביתה, זה חוזרים בשלושה ימים אחרות של שנה חוזרים הביתה, יום כיפור, סוכות, אחרי סוכות אני כבר בגן עדן. רבנו הבטיח, זהו, אני כבר בגן עדן. לא, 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 זה מה שרבנו אמר. רבנו אמר, אני מבטיח לך שאתה תשבר ואתה תעבור ואתה תעלה ואתה תרד ותלך צפונה, תלך דרומה, לכל הכיוונים, אבל אני לא אעזוב אותך. אני אהיה איתך, ולא רק שאני אהיה איתך בכל המקומות האלה, אתה תראה איך יש לך כוח לעבור את כל הבחינות האלה, ולא רק שאתה לא תשבר שם, עוד אתה תלך ותחזק אחרים. אני אספר לסיום שני סיפורים. לפני קצת יותר משנה, ניגש אל היהודי, אני מכיר אותו טוב, ידיד טוב שלי. הוא אומר לי, תשמע, יש לי קושייה אליך. אולי תוכל לעזור לי בקושייה הזאת. שאלתי אותו, מה קרה? הוא אומר לי ככה, תראה, אני שלושה ימים לקחו לי את השכל, את הלב, את הכוחות. אני יושב בבית שלושה ימים, אני בכלל, אם היו שואלים אותי איך קוראים לי, ספק אם הייתי יודע בשלושה ימים האלה. כבר הכל הלך מני, לא, בכלל לא ידעתי, לא ידעתי כלום. שלושה ימים עברו עליי נוראים. אחרי שלושה ימים קצת התאוששתי, וברוך השם הרגשתי קצת יותר טוב. אמרתי, טוב, אני יוצא החוצה, אולי אני אפגוש מישהו, אני אספר לו קצת, יחזק אותי, יעודד אותי, נראה קצת שמש, קצת ציפורים אולי אני אשמע. אז יצאתי מחוץ לבית. הלכתי קצת ברחוק, קצת לנשום אוויר, ואני רואה מרחוק מישהו, חבר טוב, שאני מכיר אותו. אמרתי, ברוך השם שפגשתי אותו, אני אספר לו מה עובר עליי. כשהתקרבנו, הסתכלתי על הפנים שלו, ראיתי שהוא עובר יותר חריף ממה שאני, לא שאין לי עכשיו לדבר, אני עכשיו צריך להקשיב לו מה עובר עליו. אמרתי, טוב, את השם, קיבלתי קצת כוח, הקשבתי לו. הוא סיפר לי מה עובר עליו. אז הוא אומר לי, אותו אחד אומר לי, תשמע, אני יותר מחצי שעה, אמרתי לו כאלה דיבורים של התחזקות, וחיזקתי אותו והודעתי אותו. הוא אומר לי, עכשיו אני מגיע לשאלה. הוא אמר לי, השאלה שלי אליך, אומר לי, איך יכול להיות שדיברתי את הדיבורים האלה? הוא אומר, אני רבע שעה, 10 דקות לפני זה, לא ידעתי איך קוראים לי. פתאום אני מדבר כאלה דיבורים. שהוא אומר, שנינו התחזקנו כל כך. אמר לי, איך יכול להיות שדיברתי איתו? אמרתי לו, זה רבנו. זה רבנו. רבנו, שהיית צריך לעבור קצת שבירה, קצת ביטוש, הביאו אותך את הביטוש. גמרת את זה? זהו, עכשיו אתה כבר יכול להתחזק אחרים. ברגע אחד, הוא הופך את הבן אדם, פתאום, מהמצב הכי חשוך, פתאום הוא יכול להעיר לאלף אנשים. איך זה יכול להיות? כי אתה עם הצדיק. ברגע שאתה עם הצדיק, הצדיק כל הזמן, הוא ישבור אותך, אבל הוא גם יעיר אותך. הוא כל הזמן מעורר. והוא הופך את כל המהלכים האלה רק להתחזקות. הוא עובר את זה רק, לדרך של קדושה. השבוע, ביום שישי האחרון, התקשר אליי ידיד שלי, וזה יהודי, תלמיד חכם, מאוד, מאוד מיושב בדעתו. הוא סיפר לי סיפור שקרה לו בדיוק לפני שבוע, יום רביעי לפני שבוע. אומר, הייתי צריך לעבור לאיזשהו עניין בעיר העתיקה, בשער שכם. הייתי צריך ללכת שם. היה משהו שקשור לעבודה. ובשלב מסוים, אומר, בשלב מסוים, פתאום אני מוצא את עצמי, נמצא עם המון ערבים סביבי, ולא רואה יהודי, לא רואה חייל, לא רואה יהודי סביבי. אומרת, שמע, זה לא נעים, אחר הצהריים, שער שכם, זה לא הכי נעים שם להישאר לבד. ואני קצת הרגשתי, התחלתי להרגיש פחד, אז הוא אומר לי, חיפשתי איך אני מחזק את עצמי, באיזה אופן אני מחזק את עצמי, ואז אומר, אמרתי לעצמי כך, רבנו הבטיח שהקדוש ברוך הוא לא יעשה לו את זה, אלא כל אחד מהאנשיו לא יעזוב את העולם עד שלא יגיע לתיקון השלם שלו. אז הוא אומר, תראה, אז ככה הוא אומר לי, אמרתי לעצמי, אני יודע שאני לא הגעתי לתיקון השלם שלי, עדיין לא מתוקן, זה ודאי לי, אז אם כך, אז הם לא יכולים לעשות לי שום דבר, כי עוד לא הגיע הזמן, אז הם לא יכולים לעשות לי שום דבר. הוא אומר, וככה אני הולך ומחזק את עצמי, בדיבור הזה של ההבטחה של רבנו, שרבנו אמר שהקדוש ברוך הוא לא ייקח את אחד מהאנשיו. הוא אומר, תוך כדי אני הולך ומחזק את עצמי, פתאום אני רואה איזה בחור ערבי, אומר, בן 20-20 פלוס, מסתכל עליי ככה, לא במבט הכי סימפטי, והבחור הזה פתאום בא אליי, מתחיל להתקרב אליי. אומר, הפחד הולך ומתגבר, אבל אני עוד יותר מחזק את עצמי בדיבור של רבנו, בדבר הזה. הבחור, אומר, הבחור ערבי הגיע, פחות מחצי מטר ממני, מסתכל לי בעיניים, ואומר לי ככה, לולי רבנו רחת עלינו, הסתובב הערבי והלך. אז הוא אמר לי, הייתי, לא הבנתי מראה, עכשיו אז הוא בא לחזק אותי ברבנו, הערבי הזה, אולי גם הם רוצים להתחזק ברבנו. זה סיפור אמיתי, לפני שבוע זה קרה בשער שכם. אז אמר לי, באותו רגע, אמרתי, איך זה יכול להיות? איך הערבי עכשיו בא ואומר לי כזה דיבור? אמר לי, באותו רגע אמרתי לעצמי, משמיים יראו לי, ממש בגילוי, איך כל המחשבה שחשבתי היא נכונה.
לא תעזוב את העולם עד שלא תגיע לתיקון שלך. עכשיו יבוא הערבי ויגיד לך את הדבר הזה. הוא יגיד לך את הדבר הזה, אלולי רבנו רחת עלינו. זה, בטבע, מן הסתם, הוא שמע את זה באיזשהו מקום, הערבי הזה. אבל זה שהוא יבוא ויגיד את זה עכשיו ליהודי, בשער שכם, זה פה השגחה מאוד מאוד גדולה. אז זה צריך לדעת, לקבל מזה את הנקודה, לדעת רבנו איתנו. כל ראש השנה, כל ראש השנה, אנחנו מכניסים אותנו לעוד כיתה בתלמוד תורה שנקרא תלמוד תורה של רבי נחמן מברסלב. זה לאו דווקא התלמוד תורה הכי קל, אבל זה התלמוד תורה. זה, ברגע שאנחנו עם רבנו, אז הצדיק הולך איתנו, הולך איתנו כל השנה. יש, זה לסיום, יש דיבור שרבי נתן אמר לרבנו, פעם היה רבי נתן היה אצל רבנו, הוא אמר לרבנו, רבנו, הוא הרגיש, לא אמר, הוא הרגיש את האור של הצדיק. אז אמר לרבנו ככה, תכניס אותי לשק שלך ותקשור אותי חזק. הכוונה של רבי נתן היה, שאומר, מי יודע מה הילד יום? אני יודע איזה יצרה יכול להיות לי מחר, מחתיים, עוד חודש, אני יכול לחשוב שטויות, ללכת למקומות, מי יודע? אז הוא אמר לרבנו, תקשור אותי אליך חזק. גם אם אני רוצה לברוח, אני לא יכול, כי אתה קשרת אותי. זה מה שהתכוון רבי נתן. תכניס אותי לשק שלך, תקשור אותי חזק. אמרנו על זה, לפני שנתיים אמרנו בבומן על הדיבור הזה, שצריך לדעת שמאז עד היום יש הרבה שכלול של הטכנולוגיה. היום לא צריך להגיד לרבנו שיכניס אותנו לשק שלו. היום כבר יש, ברוך השם, טכנולוגיה, המדע מאוד התקדם. אז לפני 3 שנים בערך הייתי אצל ידיד שלי, ובאתי לבקר אותו, הוא היה במעצר בית. כשיצאתי החוצה, אז יש לו חצר, אז הוא הגיע עד השער של החצר, הוא אומר לי, אני לא יוצא החוצה, אני לא זה, אני לא יוצא מחוץ לחצר. אז אמרתי לו, למה? אמרתי לו, למה אתה לא יוצא מחוץ לחצר? נפגעתי, מה, אתה לא רוצה לבות אותי עוד קצת? אמר לי, לא, אני לא יכול. המשטרה נתנו לי מתנה. אמרתי לו, איזה מתנה? הוא הראה לי על היד צמיד, ממש צמיד מאוד יפה, צמיד ממש מיוחד. הוא אומר לי, אתה רואה את הצמיד הזה? זה נקרא צמיד אלקטרוני. אם אני עובר את החצר, הוא מתוכנת בדיוק על התחום שאני יכול ללכת. אם אני יוצא מהחצר, 1 מטר, בתחנת משטרה שומעים צפצופים, 4 ניידות, 3 דקות, 4 ניידות יש פה. אמרתי לו, מה זה, כזה שכלול של הטכנולוגיה? אמר לי, כן, וצמיד יפה זה, דווקא אפשר לקבל את זה במתנה מהמשטרה, משהו מאוד יפה הצמיד הזה. אמר לי, זה נקרא צמיד אלקטרוני. אמרתי לו, תדע לך, עכשיו גילית לי סוד גדול מאוד. התגלה לי, על ידי הדיבור שלך התגלה לי סוד מאוד גדול. אמר לי, איזה סוד? אמרתי לו, תראה, בעזרת השם, עוד מעט אנחנו נוסעים לרבנו, זה היה 2-3 לפני ראש השנה, אנחנו באים לרבנו, ואנחנו אומרים לרבנו, רבנו, רבי נתן ביקש ממך את השק, להיות בשק. פחות נוח להיות בשק. עכשיו, תראה, העולם מתקדם, העולם משתכלל, שים עליי צמידים אלקטרונים, על הידיים. אתה רואה שאני הולך לעשות שטויות עם הידיים, שיצפצף בעולם האצילות, תשלח עליי 4 מלאכים, 4 מרכבות של מלאכים, שלא ייתנו לי לעשות שטויות עם הידיים. אבל אני מבקש לך על הרגליים, על הפה, על הידיים, על הלשון, על האוזליים, כל פעם שאתה רואה איזה חלק בי הולך לעשות שטויות, שיצפצף בעולם האצילות, תזניק אליי מלאכים שלא ייתנו לי לעשות שום דבר, שיעצרו אותי. אז באמת ניסינו את זה, אני רוצה להגיד לכם, זה עובד. זה עובד, אדם מקבל צמידים, מתנה, מרבר, אתה חוזר בראש השנה עם צמידים, אפילו אם לא תראה, תדע לך, יש לך על הידיים, על הרגליים, גם אם אתה צריך לעשות שטויות, כבר רבנו לא ייתן לך. זה פתאום תשמע צפצופים, אתה לא תדע מאיפה זה, מלאכים יבואו. אמרתי את זה לאיזה יהודי, אמרתי לאיזה יהודי לעשות את זה, אז סיפר לי, זה היה קצת יותר משנתיים, אז הוא סיפר לי, שיום אחד אומר, תשמע, הוא באמת, הוא נלחם מאוד, היה יהודי שהיה במלחמות מאוד גדולות, יום אחד הוא מתקשר אליי, ב-2 בלילה, סיפור אמיתי, הוא מתקשר אליי ב-2 בלילה, הוא אומר לי, תשמע, לא יעזור כלום, אני הולך לעשות עבירה, זה לא יעזור שום דבר. אמרתי לו, טוב, בסדר, אם זה לא יעזור שום דבר, אז בסדר. אבל אני כבר התחלתי לחשוב, אחרי זה אני עודד אותו, שלא יישבר מזה. עכשיו הוא הולך, הוא הולך למקום, הכל מוכן, הולך לזה, ועכשיו הוא אומר לי, עכשיו אני בחדר מדרגות, הוא מודיע לי, הוא רוצה שהרב ידע בדיוק איפה הוא זה, זה. הוא אומר לי, זהו, עכשיו אני סוגר את השיחה, כי אני נכנס לבית. עכשיו הכל זה לעשות עבירה. בסדר, אני אמרתי, שאני תעזור לו, מה אני יכול לעשות? אחרי 3/4 שעה, 50 דקות הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך הבעיה. הוא אומר, אני נכנס הביתה לעשות עבירה. הוא אומר, אני נכנס הביתה לעשות עבירה. הוא אומר, אני רק מתיישב, אז די, יושבים, מדברים קצת, ישנו איזה משהו, גם איזה סיגר ישנו, יושבים ככה, ככה הוא מספר לי. הוא אומר,
אומר, אני יושב איתה, ואני מתחיל לספר לה על יוסף הצדיק, איזה מלחמות היו לו, איזה ניסיונות, איך הוא היה. אומר לי, ככה אומר לי. אומר לי, אני לא יודע מה אני מדבר עכשיו על יוסף הצדיק. אומר, פשוט המילים יוצאות לי מהפה. ככה הוא מספר לי, המילים יוצאות לי מהפה. אני באתי, עד הדפיקה בדלת, אני יודע שבאתי לעשות עבירה. לא באתי לדבר עכשיו להתחזק. אומר, 40 דקות אני מדבר איתה על יוסף הצדיק, היא התחזקה, אני התחזקתי, אמרתי לה, ברוך השם, בשביל זה באתי. קמתי והלכתי. איך שהוא יצא, הוא התקשר אליי. אומר לי, תראה, אמרתי לו, תראה, זה הזיקים של רבנו מראש השנה. היית, רצית ללכת לעשות עבירה, הפה, הצמיד האלקטרוני של הפה, צפצף בעולם הצילות, צבו לך מילים אחרות, שלו לך מלאכים לתוך הפה, במקום לעשות עבירות. וצריך לדעת, זה הכוח. הכוח של רבנו, זה ממש כוח להפוך, להפוך, להפוך ממש את כל העולמות, את כל הנשמות. יהיה רצון שנזכה לראות את זה ברחמים חסדים.